היי, כאן נוג וסמד. אני נוגה אשד, משוררת וכותבת, יוצרת תוכן ומפיקה, מנחה סדנאות כתיבה. אני סמדה רונן, מוזיקאית, יוצרת, מאמנת רגשית ומלווה יוצרות ויוצרים בתהליכי היצירה והחיים, מנחה מעגלי יוצרים וסדנאות כתיבה. אתם מאזינות ומאזינים לפודקאסט שלנו, איך היא עושה את זה? מעבדה לחקר היצירה, הביטוי והעשייה הנשית בעולם. תודה שאתם כאן. היי סמד. היי נוג. מה נשמע? בסדר, מה העניינים? יודעת שאנחנו ב-11 ל-111 היום? מה זה אומר? זה שער. עכשיו 11? עכשיו 11? אימא'לה, אז מה את רוצה, מה את רוצה, אבל מה זה את רוצה כוון, שיקרה? אני רק אומרת. אני רוצה שלום. שלום, גם אני. אני רוצה כסף. צ'יפס. צמבל. צ'יפס כבר. צמבל? צ'יפס. זה... אצל הילדים שלי. קטשופ? אבל נראה לי זה פשוט מכפלה. כאילו, הכפלנו את זה ששתינו רוצות שלום ושתינו רוצות כסף. אז מעולה, אז יהיה לנו, מקווה שלא אחד. לא. אחד כסף. 1 מיליארד. טוב, רגע, לא אני הצחיק רוצה אותך. לדבר איתך. 1 מיליארד. לא, זה לא הצחיק אותי, זה... כי כבר היית במחשבה הבאה. כן, על מה רצית לדבר? אני עוד, אין לי את זה אסוף. כן. אתמול הייתי בקונצרט. זה חלק מהזימונים של יאיר. הוא רצה בפנטזיה שלו. הוא אוהב, הוא שומע עם המטופלים שלו. מוזיקה קלאסית. זקנים, מוזיקה קלאסית ואופרות וזה, והפנטזיה שלו... תגידי זקנים, איך זה יאשימו אותנו אז איך בגילנו. קוראים לזה? סתם. גיל הגדול. הגיל המבוגר. הגיל סתם, הלקראת. אין לי מושג, סתם אמרתי. הוא מלווה לקראת. כן. אני מעריצה אותו. זה באמת בקיצור, נכון. בקיצור, אז הפנטזיה שלו הייתה שיהיה לנו זה, אז אני רוצה מנוי לפילהרמונית. גדול. ואז קרה שנהיה לנו חבר חדש, שהוא עובד שם, הוא מביא לנו כרטיסים. אז מאז אתם הולכים לפילהרמונית מלא? כן, אז אני כאילו, אני צריכה להתחבר לזה, אין לי שם עוד את הדבר שיכול להכיל את המוזיקה שנגיד אתמול זה היה לי מורכב. זה שעתיים. מה שמעתם? של מוזיקה שאני לא מכירה. אז אני באה, אני עושה מדיטציות. מעניין. מנמנמת, אבל זה נמנום מעולה. תקשיבי, איזה אדיר זה, חוץ מזה שנתפס לי הצוואר, אבל כאילו, זה נמנום מדהים, כי את בתוך הדבר הזה. את שורה בתוך מוזיקה קלאסית. וזה עם, את יודעת, כאילו, אני הולכת לכל מיני מקומות שאני לא... וזה מלא השראה, זה מדהים, ואני מרגישה שאני עושה... זה התפתחות, הדבר הזה. לא רק מוזיקלית. נראה לי שזה תדרים, זה דבר חזק. תקשיבי, זה מטורף. אני גם לא בהכרח מתחברת לזה, אבל אלחנן, הנה עוד משהו שבני הזוג שלנו דומים. היה לך גם עולם של מוזיקה קלאסית לגמרי. זה אף פעם לא היה הדבר שלי, אבל זה משהו, אני יכולה לחוש את אבל תקשיבי, פתאום את הוואו. 20 ומשהו כינורות, מנגנים ביחד. וואי, אין על זה. אז איזה יצירה שמעתם אתמול? אין לי מושג, משהו דבוז'ק כזה. לא יודעת, זה היה כמה יצירות. אבל מה שקרה, שאז הייתה הפסקה, ולא היה לי כוח לקום, יאיר יצא. אני התפללתי שהבחור שמדבר אנגלית לידי וניסה לתקשר איתי כל הזה, לא התחיל לדבר איתי, ואז יעלה על זה שאני... תצטרכי לענות באנגלית. I don't speak English very... מה שרציתי להגיד שהייתה הפסקה, ובשביל שאני לא אצטרך לתקשר איתו, נכנסתי לפייסבוק, וזה היה טעות, כי כל המקום שהייתי בו קודם, כן. אין. ישר היה כאילו, אני לא יודעת מה יהיה כשהפרק יצא החוצה, אבל ענייני איראן, ותהיו מוכנים, היום ב-12, היום כן. זה, ואני פאק, הילדים בבית לבד. זהו, ונכנסתי למצב, ואז התחיל החלק השני של הקונצרט, ואני כלואה בתוך סיטואציה, אני לא מבינה איך הם ממשיכים לנגן, כאילו מלחמת עולם. נכנסתי למצב, כאילו מצד אחד את בהבימה שם, ואז יש שם, מלמטה יש מקלט גרעיני, אבל הילדים, מה קורה? וואי, אבל זה קטע מטורף תודעתי, כי אני רק הבוקר, גם מפוסטים, מתגובות, אולי באחת הקבוצות נשים, בטח במה מצחיק או משהו כזה, ראיתי כן, אני גם עם מה מצחיק, גיליתי את כל הדבר. לא היה לי מושג, כאילו, בניגוד אלייך, לא בקטע שזה יותר טובה, אני אלא פשוט לא התחברתי למקורות מידע שבהם אמרו את זה. אבל זה קטע מטורף, אבל על זה בדיוק אני מדברת. כן. על זה. של כאילו, אם לא, זה עץ נופל ביער, נכון? כן.
כאילו, אתמול, אני לא יודעת מה היום, כאילו, מתישהו אני כן הייתי בטח נכנסת לעניינים, אבל אם לא הייתי יודעת, הייתי נהנית מהקונצרט, כן. והייתי נשארת במצב שהייתי בו, שהיה פתוח וזה. כן. אבל זה קו הדין כל הזמן, כאילו, מה המציאות, מה לא, מה רק התודעה, זה באמת כל הזמן שאלה הדבר הזה. נכון. אבל עברתי שם תהליך. כאילו, בהתחלה זה באמת היה חרדה, איזה 20 דקות של תרחישים של כאילו כבר באמת הולכים בשלג עם שק, לא יודעת מה. בשלג. בישראל, כן. כזה. ושל קנו, לא יודעת. כזה. לא, כי לקחת אותי לארץ אחרת, כאילו. לא, אבל זה היה כזה. תודעה של פולין, כן. וגם בדיוק היינו אצל סבא שלי בבוקר, אז בכלל הייתי גם, כאילו, הוא כבר כמעט 100 שנה פה, והוא כאילו עבר כל כך הרבה, וכזה. ואז, לאט לאט, ניסיתי להרגיע את עצמי, ואמרתי, אוקיי, כל מיני דברים הגיוניים. רגע, זה לא יקרה עכשיו, ועובדים לנו על התודעה, וזה יהיה לנו זמן להגיע הביתה, אולי אפילו אני אוכל איזה משהו טעים לפני. התחלתי להרגיע את עצמי, והדבר שהיה לי הכי הכי חזק, זה היה, את לא חוזרת לתודעת הישרדות. וואו, חזק. כי מה שעשיתי בחודשים האחרונים, זה עוד פעם לעלות מהבור הזה, שלא מאפשר לי לדמיין עתיד. ואני עכשיו, כאילו, היה לי תקופה טובה, שהתחלתי כזה, זה התחיל להיפתח, ואני רוצה להישאר שם. ואני לא יודעת, תגידי מה את אומרת. לא יודעת, פשוט נשמע לי נורא חזק מה שעברת שם. תגידי מה את אומרת. מה את אומרת? לא יודעת, אני מרגישה שזה כל הזמן, כאילו, ריקוד כזה בתוך התודעה. מה שאמרתי קודם, מה אמיתי, מה לא אמיתי, מה מפולטר, מה הפיד שלי, מה הפיד שלך, מה הפיד שלי והפיד שלך, אבל... זה של שלמה גרוניך, לא? נכון. מתחברים סוף סוף לפיד ישראלי. מעולה. אז זה כל הזמן משחק כזה, באמת שאין לי שורה תחתונה אליו, אבל זה נשמע לי ממש חזק מה שעברת שם. ונשמע לי שכל את אמרת, טיפסתי מהבור, אז נשמע לי שהכל מה שבנית היה איתך שם. זה חזק. כי באמת לא, נכון, נבלת ונכנס לחרדה וזה וזה, אבל משהו אחר התאפשר שם. שזה אדיר. וגם זה שאולי היית מצופה במוזיקה, כאילו שהייתם בתוך הדבר הזה. לא רק זה, זה מוזיקה מפעם. כן. כאילו שאגב, שזה יכולה גם היה לקחת חזק. למקומות, אותי מוזיקה קלאסית יכולה לקחת למקומות גם מבהילים, ומתחברת תודעתית, את יודעת, גם עם שנים קשות. אבל נראה לי, בדיוק, אבל נראה לי שמה שהחזיק אותי זה, עברנו האנושות הרבה. כן. כאילו, יש פה איזה חוט חזק. לא יודעת, לפעמים זה הולך לשם, לפעמים לשם. כי באמת, נכון, לחוט הזה יש שני צדדים, אבל... נוק, תאספי אותנו לכדי פרק. נראה לי אנחנו שמה, אנחנו בול בפרק. פשוט נתחיל? כן. יאללה, פתיח. איתנו ליאת שפר בן יעקב. בוקר טוב. שלום. בוקר אור. איזה כיף להיות איתכן. ממש כיף שבאת. ואת באת מרחוק. לא נורא רחוק, חצי רחוק, חיפה. זה רחוק. את חיפאית? מחיפאית. כאילו תמיד? נולדתי בחיפה, עשיתי טיול, גרתי במרכז הרבה שנים, צבא, אוניברסיטה. אחרי זה חזרתי לחיפה, משם שיקגו, מינסוטה, ואז שוב חזרה. הערים והים קוראים לי כל פעם לחזור. יו, חיפה הכי יפה. אני מסכימה. היה לנו כבר פרק שחיפה כיכבה. עיר מבוזבזת, אבל זאת שיחה אחרת. אני מאוד אוהבת לבוא לשם. אתמול הייתי שם. סיפרתי. נכון. סבא שלי. לא אמרת שזה היה בחיפה. נכון. גדול. טוב, איך נתחיל? ליאת, ספרי לנו מי את. טאדם. בת אנוש. בת אנוש. אז בטייטלים, אני מייסדת מאסטרס, האקדמיה ליצירת מציאות, נראה לי, נדבר על זה הרבה היום. שכמה זמן יש את האקדמיה הזו?
בגדול, מעל 20 שנה אני מלווה אנשים, למדתי פעם, בגלגול הקודם אני קוראת לזה, למדתי כלכלה, תואר שני מנהל עסקים, לפני 20 פלוס שנה עשיתי מעבר לעולמות של רפואה אלטרנטיבית, פסיכותרפיה גופנית, הוליסטית. הרבה שנים היה לי קליניקה, עבדתי אחד על אחד, וההגדרה של המאסטרס, אני חושבת, זה 6-7 שנים, באמת שזה סיפור מעניין סביב זה, מה שהיה איזה רגע מכונן, אני ככה שוכבת על השטיח עם הילדים שלי, משחקת, ואני כזה פתאום קולטת את עצמי, עולה לי איזה משפט, אני לא רוצה לטפל יותר באף אחד. וואו. ובאותה תקופה אני מטפלת, כאילו רוב העולם שלי זה קליניקה אחד על אחד. ועם הילדים שלך. והילדים שלי, בדיוק. וזה בכלל עלה לי כאילו בהקשר גם של משפחה מורחבת. אמרתי, אבל את יודעת שכאילו זאת העבודה שלך, את מודעת לאירוע הזה, כן? אמרתי, אני לא רוצה לטפל יותר באף אחד, זה לא, כאילו אני מטפלת, הוא מטופל, יש משהו במערכת יחסים הזאת, שכאילו ממש אני זוכרת כמו עכשיו את הרגע הזה, זה לא מתאים יותר. ובעיניי זה חלק מהתודעה שאנחנו נכנסים אליה, נדבר על זה בטח היום. ואז התחלתי לחפש שם לעסק שלי, כי כל הזמן זה היה ליאת שפר בן יעקב, שם קצר, קליט. שהוא קליט. שם קליט. ואז באמת באיזשהו, זה עלה לי המילה הזאת, מאסטרס. כי ניסיתי לחפש מלווה, כאילו זו מילה שהיא לא כזאת היררכית, שיש מישהו שהוא מטפל, ואז המטופל הוא חסר אונים, כי המטפל מציל אותו כזה. ומורה ותלמיד גם, זה לא, מנטור, כאילו בואו, גורו, כל המיל, זה לא אני. ואז עלתה לי המילה מאסטר, וככה הלכתי קצת לחקור מאיפה היא מגיעה ומה היא אומרת. ובעצם מאסטר הוא בן אדם שהוא עם עצמו, עובד על המיומנויות שלו כדי להגיע לרמות גבוהות יותר ויותר של מיומנויות אישיות. ולמאסטר יכול להיות תלמידים, אבל התפקיד של כל תלמיד בסוף זה להפוך להיות המאסטר בחיים של עצמו. ונורא אהבתי את הדבר הזה, כי בעיניי זה כל כך מתאים לתפיסת עולם שלי. קודם כל שאני גם תלמידה נצחית, כי גם המאסטר הוא תלמיד נצחי, הוא כל הזמן לומד ומשפר את היכולות שלו. וביחד איתו הוא גם מלמד אחרים ממסע החיים שלו, והם הופכים להיות המאסטרים, ואין כאן מקום של אני מעל מישהו, מצילה מישהו, אלא עוזרת לו באמת, הולכת איתו את המסע שלו, להפוך להיות המאסטר בחיים שלו. ובאמת זה ברבים, מאסטרס. מאסטרס, בדיוק. שזה ממש מגניב. בדיוק, וזה ישב לי כל כך, באמת, כל כך מדויק, וגם שם, אז הגיע המאסטרס, וזה היה לי בול, ואז זה היה אקדמיה להצלחה בחיים, כי בכל זאת אני מגיעה כלכלה, מנהל עסקים וזה, והרגשתי שההצלחה הזאת מילה כזאת שאני, כאילו היא נחמדה, אבל היא מיד הולכת לי להישגיות, לציונים, לתארים, ועל אף שיש לי כאלה, זה לא הסיפור שלי, זה לא מה שאני מספרת היום לעולם, כי אני לא חושבת שזה מה שמגדיר אותנו וכולי. ואז זה היה הגשמת חלומות, וגם זה היה לי כאילו too much זה. והמודל שלי, שהיום אני מלמדת Masters of Creation, שגם שם המילה Masters כל הזמן נמצאת, ישבתי יום אחד ופשוט כתבתי את כל מה שאני למדתי על יצירת מציאות. אני רגע לקהל שלא מכיר אותי, היום אני מלמדת יצירת מציאות, אבל הרבה שנים יכולתי להגיד שאני יכולה ללמד אנשים בעיקר איך לא ליצור מציאות, ושהייתי מאסטרית מופלאה בליצור את כל מה שאני לא רוצה. את עצמך בחיים שלך? אני עצמי שלך? בחיים הפרטיים שלי, מעולם לא דמיינתי שאני אלמד, כאילו לא התיימרתי שאני אלמד אחרים ליצור מציאות. באמת חקרתי את העולם הזה ממש בשביל עצמי, מגיל מאוד מאוד קטן, התמודדתי עם הרבה מאוד, קודם כל המון בעיות בריאות מאוד כאלה, הזויות, והרופאים אף פעם לא הבינו מה קורה, וזה תמיד היה נורא לא ברור. והיה עניינים כלכליים, ועניינים של סוג של התמכרויות, מאנורקסיה, לבולימיה, כאילו קשה, באמת, הכל היה קשה. תמיד האנשים שהכירו אותי, החברות שלי תמיד אמרו אצל ליאת, כאילו, הכל נסתדר בסוף, אז זה תמיד ילך בדרך הכי קשה, הכי הזויה, הכי מופרכת שיכול להיות. וזה מתיש, כאילו זה מתיש. אז חקרתי את העולמות האלה, אז התחיל הסוד, והיה את הספר של תת המודע בשנות ה-90, של ג'וזף מרפי, ובאמת חקרתי את זה, כי אמרתי, כאילו, אני חייבת להבין בשביל עצמי, אני בן אדם סופר לוגי, על אף אנחנו נחבר היום עולמות שכאילו לחלק מהאנשים נשמעים קצת איזוטריים, אני עדיין תופסת מעצמי בן אדם מאוד לוגי, מאוד שיטתי, מאוד מחבר עולמות, ואני אמרתי שאם יש משהו בסיפור הזה של הסוד, של תת מודע, של יצירת מציאות, הוא חייב להיות שיטתי. לא יכול להיות שפעם הוא עובד, פעם לא עובד, פעם הוא עובד בדיוק ההפך ממה שאני רוצה, כאילו משהו שם,
אני חייבת לפצח אותו לגמרי בשבילי, כי אני לא יכולה לשבש מציאות כל כך הרבה, וכשהילדים נכנסו לתוך התמונה, זה נהיה עוד יותר דרמטי, כי בסדר, אוקיי, סבבה, אני סובלת עם עצמי ועם כל מה שאני צריכה לעבור, אבל פתאום יש פה עוד יצורים שאני בחרתי להביא אותם לעולם, שגם זה סיפור בפני עצמו, כי לא חשבתי שצריך להביא לעולם הזה עוד ילדים, אבל הפיזיולוגיה והאבולוציה השתלטה עליי. ואמרתי, אני לא יכולה להמשיך לחיות במציאות כל כך משובשת. שאלת על המסע שלי, אז עברנו לארצות הברית ב-2007, בעקבות החלום של בעלי, ללמוד, לעשות תואר שני, וללכת לוול סטריט וכולי. אני לא יודעת מי מהמאזינים שלנו זוכר מה קרה בארצות הברית ב-2008, אבל הוא את ההתמחות קיץ שלו עשה בלימן בראדרס, שחודשיים אחרי זה פשטו רגל, ואת רואה את הנחס הזה הולך איתך לכל מקום, וכשהוא לא קיבל עבודה בלימן בראדרס, כי אני הייתי כבר בהיריון חודש שישי, ואמרתי כאילו, זה חייב להפסיק. כאילו זה את הבאת את הנחס? אז זהו, שהמון שנים שאלתי את עצמי מה הסיפור שם. היו שנים שאמרתי כאילו, כנראה לבורא, אם יש אירוע כזה בכלל, אז כנראה יש לו איזה עניין פרטי איתי, כי לא יכול להיות. באמת שהכל ילך כל כך קשה. ואז אמרתי, אולי זה משהו, אם יש תודעה, יש תת מודע, יש זה, אז אולי זה משהו שאני מחזיקה. כאילו, באמת ניסיתי להבין מאיפה הדבר הזה מגיע. אני אגיד אפילו יותר מזה. אמרתי כאילו, אם אין לי שליטה על זה, וככה החיים שלי הולכים להיראות, אני לא בטוחה שיש לי מה לעשות פה עוד הרבה זמן. באמת, כאילו, יש לך ילדים, וזה כבר, זה פחד מאוד מאוד גדול. כן, לאן זה עוד יכול גם לקחת? לאן זה עוד יכול להידרדר, באמת, כי אנחנו, בטח היום אחרי כל מה שעברנו, כי באמת, המציאות יכולה להיות קשוחה מאוד. ומבחינתי זה באמת היה עניין של חיים ומוות. אנשים מדברים על יציאת מציאות, כאילו, את יודעת, לעשות עוד מיליארד, עוד מיליארד זה, להגשים חלומות, לטוס לפה לשם. עכשיו, כמובן שיש גם דברים כאלה, אבל זה ממש לא היה משם, זה היה ממש מהמקום הכי ראשוני של מה אני עושה בעולם הזה, אם זה המסע שלי. ובאמת הצורך לפצח את זה היה ממש צורך קיומי, אני אגיד אפילו. ואז באמת למדתי המון, אני קוראת למסע שלי, יש לו 4 חומשים, 5 שנים חקרתי את העולם הפיזי, את כל הנושא של הפיזיולוגיה, למדתי במסגרת גם הלימודים שלי, פיזיולוגיה, אנטומיה, פתולוגיה, וחקרתי איך הגוף עובד. אחר כך הבנתי שזה לוקח אותנו עד נקודה מסוימת, ומשהו נתקע שם, ואז הלכתי לחקור את כל העולם הרגשי, וכל הנושא של רייך, ועבודה על הגוף, וחיבור הזה של גוף נפש, ואיך הרגשות שלנו משפיעים על הגוף. וכשזה הגיע לאיזשהו נקודה שאמרתי, אוקיי, זה עושה משהו, ואז חסר לי עוד נדבך, חקרתי את העולם של התודעה, של התת מודע, המחשבות, מחשבה יוצרת מציאות, מחשבות חיוביות, כל הנושא הזה, של איך החשיבה שלנו משפיעה על שאר החלקים, ואחרי זה באמת הגיע השלב של הרוח, שבאמת הגעתי אליו בסוף, כי הוא היה מבחינתי הכי לא מובן בתוך המסע הזה, שוב בתור מישהי שצריכה להרגיש, לראות, לדעת שהדברים נמצאים בפיזי. והיום בעיקר העבודה שלי זה האינטגרציה הזאת. גם בתוך המודל זה בדיוק החיבור של 4 הרמות, האנרגטי, רוחני, מנטלי, רגשי ופיזי. וכשישבתי לעצמי פשוט לכתוב את כל מה שלמדתי במסע הזה של 4 הרגליים של החיים שלנו, וכל מה שלמדתי בעולם הפיזי, וכל מה שלמדתי בעולם הרגשי והמנטלי וכולי, פתאום נוצר שם איזשהו מין מודל כזה. אמרתי, מעניין, כאילו יש פה איזה סיסטם, והתחלתי לחקור אותו קודם כל על עצמי, ככה אצלי תמיד הדברים עובדים, קודם כל אני בודקת איך זה עובד עליי, ואז כבר לימדתי, וכבר היה לי מספיק אנשים שליוויתי, התחלתי לבדוק איתם את המודל הזה, ולאט לאט באמת הדבר הזה התפתח, וב5-7 שנים האחרונות זה מה שאני עושה, ובאמת אז המאסטרס, חזרה לשאלה, הפך להיות האקדמיה ליצירת מציאות, ואני אגיד שהיה לי מאוד קשה לשים את זה כטייטל, שוב, אני עם הרציונליות שלי, והחיבור עולמות הזה, אקדמיה, מי אני שלמד אחרים יצירת מציאות? אבל אני אגיד שמבחינתי, היום כשאני מסתכלת על המונח הזה, יצירת מציאות זה הכל. כאילו גם השיחה שככה התחלתם, אמרתי, נתתם לי ממש כל כך הרבה חומר, רק על זה לדבר, של אני נמצאת עכשיו בקונצרט,
ואני כל כולי בתוך העולם הקסום של הצלילים והעוצמה והאנרגיה של התדרים האלה, ואני רק פותחת את הטלפון בסך הכל כדי לא לדבר עם איזה בחור שיושב לידי, ופתאום אני בעולם אחר לחלוטין. בתודעה שלי הולכת למקום אחר. מערכת העצבים שלי הלכה למקום אחר. כן. אני פתאום בהישרדות, אני יושבת באותו אולם, לא השתנה שום דבר, הטילים לא נזרקים עליי כרגע, אבל כל המציאות שלי השתנתה. ומבחינתי יצירת מציאות זה הכל, זה כל מה שאנחנו עושים, זה החל מהפיזיולוגיה שלנו, דרך המערכת הרגשית, דרך המחשבות שלנו, והעולם שסביבנו. הזוגיות שלנו, ההורות שלנו, הילדים שלנו, $1 מיליארד שיש או אין לנו בחשבון הבנק, שאנחנו רוצים או לא רוצים שיהיה לנו, זה הכל יצירת מציאות. ומבחינתי היום, התפיסה שלי שבעצם באנו לעולם הזה כדי ליצור מציאות, בעיניי זה מותר האדם, היכולת שלנו להחזיק תדר מסוים, נדבר על זה, ולפגוש אותו במציאות. וזה בעצם מה שאני קוראת לו יצירת מציאות. אוקיי, זה בעצם לא הסוד, אלא יותר איך אני יוצרת החיים שאני רוצה שיהיו לי. זה הסוד במקום הזה שבאמת יש איזה משפט כזה שהבורא רצה להחביא את המפתח הכי גדול בחיים, והוא אמר איפה אני אשים את זה במצולות הים, ברקיע, בזה, אמרו לא, שם האנשים ימצאו, אבל אם תשים את זה בתוכם, לשם הם לא יגיעו אף פעם. זה כמו שאנחנו מחביאים את השלט של הטלוויזיה, בספה. גדול. הכי קרוב, אף אחד לא מתחת לאף. זה טוב, אה? כן. אז מהבחינה הזאת, הסוד הוא באמת שהיכולת הזאת קיימת בנו, שזה הקוד הכי ראשוני שלנו, זה שאנחנו יוצרי מציאות. אני הרבה פעמים משתמשת בסיפורי התנ"ך, כי מבחינתי יש שם המון רמזים למה באנו לעשות כאן, פחות מהמקום הדתי, אלא יותר מהמקום באמת של העברה לדורות. ובעצם האלוהים, הבורא, איך שלא נקרא לזה, הטבע, אם אתם רוצות, אומר, בוא נברא אדם בדמותנו, בצלמנו. מה זה בדמותנו, בצלמנו? אנחנו יוצרי מציאות, אנחנו יצרנו פה עולם, ואנחנו יוצרים אנשים, בני אנוש, נשים וגברים, שהם בצלם הבריאה. זה התפקיד שלנו. ומבחינתי, זה באמת לא הסוד הזה של תחשוב על מה שאתה רוצה, תעשה איזה לוח חזון, תמלמל כמה מנטרות, תגיד 21 יום מיום ליום, אני יותר עשיר, שמח, רזה, חטוב, whatever, וזה יקרה, אלא באמת איך אני חי את החיים שלי במקום הכי עמוק של ההוויה שלנו, מי אני בעולם, מה אני מאמין על עצמי, ומשם כל השאר מגיע. עולה לי שכאילו לילדים יש להם את זה באופן טבעי, נכון? אני אגיד יותר מזה, לילדים שלנו במיוחד. אני חושבת שהדורות מתפתחים, כאילו אפשר לראות מדור לדור, אפילו בתוך הילדים שלנו, אני רואה את זה בילדים הצעירים והילדים המבוגרים יותר, את ההתפתחות התודעתית והאנושית, ואני אגיד שהילדים שלנו נולדו עם התודעה הזאת, אנחנו נולדנו יותר עם תודעת סבל, יותר עם תודעת הישרדות, זה נכון שזה בילט אין, אני תמיד כשאני מנסה לבדוק איך זה היה אמור להיות, אני בודקת בטבע, אני בודקת צמחים, אני בודקת בעלי חיים, ואני בודקת תינוקות, איך המערכת עובדת אצלם. אז איך זה היה אמור להיות? כאילו, מה זה זה? זה באמת להיות במהות שלנו, אוקיי? אם אני מסתכלת על צמח, אוקיי? אתה שם באדמה זרע של אלון, אוקיי? יש לו זמן מסוים שהוא יוציא את השורשים, זמן מסוים שהוא יתחיל להוציא את העלים, זמן מסוים שהוא יתחיל לגדול, זמן מסוים שיגיע הבלוטים, כי יש לו קצב מאוד מאוד ברור, אתה לא יכול להאיץ את זה, אתה יכול לדשן קצת את הקרקע, אתה יכול להשקות בגבול מסוים, ויש לו את המקצב שלו, ואתה לא יכול להאיץ את הדבר הזה, וכל מה שיכול לצאת מעץ אלון, זה עץ אלון. אין לו אופציה אחרת, הוא לא יהיה אורן, הוא לא יהיה ורדים, הוא יהיה עץ אלון. אנחנו, יש לנו שורש, יש לנו גרעין כזה. אוקיי? והגרעין הזה, אני קוראת לזה המהות הנשמתית, אנחנו נקרא לזה המשמעות, הייעוד, כל אחד איכשהו, איזה מילים שהוא ייתן לזה. מה אני באתי לעשות, מה נוגה באה לעשות, מה כל אחת מאיתנו, מה סמדר באה לעשות בעולם. ואנחנו, בניגוד לעץ אלון, יכולים לבחור. סמדר יכולה לבחור, שהיא רוצה להיות נורא נוגה. נורא באה על הווייב של נוגה, והיא יכולה להתחיל לנסות לעשות דברים, להיות יותר דומה לנוגה מאשר לגרעין של סמדר. אנחנו יכולים לבחור כי יש לנו בחירה חופשית. אוקיי? לעץ אלון אין בחירה חופשית אם הוא הופך להיות עץ אלון או לא. לנו יש בחירה חופשית, האם אנחנו צומחים להיות המהות שלנו או לא. ומבחינתי זה מסע החיים שלנו. לגלות מה זה הגרעין הזה,
והגרעין הזה זה המקום שממלא אותי, שמשמח אותי. אבל זה כן אני להבין את הגרעין, מהו הגרעין שהוא נוגה, ומה הוא היה אמור להיות, ואז למצוא דרך להגשים אותו? זה כזה? כן. כי מה שבתוך מודל יצירת מציאות, לא נעבור על כולו, כי רק על זה אפשר לעשות 10 פרקים, אבל קודם כל הוא מתחיל מהאנרגיה האינסופית. בורא, בריאה, טבע, כל אחד, אני בכוונה לא נותנת לזה, כי אני רוצה שכל אחד יצוק פנימה את מערכת האמונות שלו. יש לי אנשים דתיים, חרדים שלומדים איתי, ויש לי אנשים שהם אתאיסטים לגמרי, וכל אחד שם שם את המילה שלו. אז מבחינתי, קודם כל אנחנו מתחילים מהאנרגיה האינסופית, מי שרוצה יקרא לזה אלוהים, בורא, בריאה, מי שרוצה קורא לזה טבע, זה בכלל לא משנה. אז קודם כל, ואני אומרת, זה השלב שאנחנו לא צריכים לעשות שם כלום, רק לדעת שמשם הגענו. אוקיי? זה המקור שלנו. מתוך האנרגיה האינסופית הזאת, כל אחד מאיתנו הוא איזשהו תדר ייחודי. אוקיי? איזושהי אנרגיה ייחודית. לאנרגיה הייחודית הזאת יש ערכים, יש את האנרגיה הזאת שאני מביאה לחדר כשאני במיטבי. אוקיי? וככל שאני מבינה את זה יותר, ומשם גוזרת את הרצונות שלי, ולא מהסביבה, ולא ממה שאמרו לי, ולא ממה שמצפים ממני, ולא ממה שההורים שלי עשו או לא עשו, או מה שהם רוצים לתרקן דרכי, או הסביבה אומרת לי שזה ההגדרה של בן אדם מצליח, אלא מתוך הגרעין הזה, מתוך הערכים שלי, בתוך האנרגיה שלי, ומשם אני גוזרת את הרצונות שלי, ומשם אני גוזרת את כל שאר הכיוונון תדר שלי, או כיוונון העשייה שלי, הפעולות, המחשבות וכו', זה המקום שאני קוראת לזה צינור השפע שלנו נפתח. וכשאני מנסה להיות מישהו אחר, כשאני מנסה להוציא עלים של גרעין של מישהו אחר, זה לעולם לא יהיה בעוצמות, בשפע, בשמחה, בהנאה, בבריאות, כל הדברים הטובים שאנחנו רוצים, כמו שכשאני הולכת בנתיב שלי. העניין הוא באמת, וזה מבחינתי המהות הזו של החיים שלנו פה בכלל, זה הגילוי. כן, אני אומרת, אנחנו לא באים עם ספר הנחיות, לא כתוב לנו, אתה עץ אלון, אין שלט כזה ליד השתיל, וזה מה שבאת לעשות פה, ואתה צריך כך וכך אור, וכך וכך דשן, וזאת העונה שאתה פורח בה, אלא אתה מגלה את זה. יש לנו את הסימני דרך האלה בדרך של מי ההורים שלנו, ואיפה גדלנו, וכל מיני, מה הצלחנו, מה עבד לנו יותר, מה עבד לנו פחות, זה אותם סימנים. אולי גם יש רמזים בשמות. בהחלט, בשמות, בתאריך לידה. בסוף, אני רואה את החיים כמשחק, כמה שאפרופו איראן, ובטח השנתיים האחרונות אולי נראה לאנשים פחות משחק, וההגדרה שלי עוד מעצבנת, ואני יכולה גם להבין למה. אבל כשאתה מסתכל על זה כמשחק, אוקיי, ואתה מבין שכל החלקים שם, כדי שאתה תבין, תלמד את החוקים האלה תוך כדי תנועה, כדי שתלמד את הוראות ההפעלה הפרטיות שלך בתוך המשחק הזה, אז באמת זה השם, וזה ההורים שלנו, וזה תאריך הלידה שלנו, וזה המקום שבו נולדנו, וכל הדבר הזה, זה הכל חלק מאותו מארג אנרגטי שנולדנו לתוכו, והוא חלק ממה שמאפשר לנו את הגילוי מחדש הזה של העוצמות שלנו. אבל כמו שאמרת, כשתינוק נולד, הוא יודע מתי הוא רוצה לאכול, הוא יודע מתי הוא רוצה לישון, הוא יודע כמה, הוא יודע הכל. אבל אז אנחנו אומרים לו, לא, הוא צריך, עושים לו הרגלי שינה, נכון? מלמדים אותו לישון כשצריך, מלמדים אותו לאכול את מה שבריא, את הכמויות זה טוב בהנקה אין מד, אז אי אפשר לדעת, אבל הוא לא גדל מספיק, הוא כן גדל מספיק, הוא עוד לא יצא מהבטן, כבר נותנים לו ציון. נכון, לראות אם הוא עומד בציפיות או לא. אתה מגיע לטיפת חלב, מודדים אותו, שמים אותו בסקאלה. זה לא המקצב הטבעי שלו. אוקיי, הסקאלה היא איזה ממוצע של, לא יודעת, איקס ילדים שלא יודעת איפה, בדקו אותם והחליטו שככה צריך לגדול. זה לא הקצב הטבעי שלו. וככה לאט הוא הולך ומתרחק מהטבע שלו, ומסך חיינו זה המסך הזרה, ממש. זה מה שרציתי... קטע. לא, תגידי. רציתי להגיד, קודם דיברת על הצלחה, על זה שקראת לזה בהתחלה, האקדמיה להצלחה, והיה לכם זה נורא קשה, וזה קטע, זו מילה שגם לי מאוד לא פשוט איתה, וזה כמו שאת אומרת, זה ישר על הישגים וכאלה. הייתי באיזשהו מסע בסיני עם מישהי מדהימה, שמחה דר פרלמן, וממנה, אני חושבת שפעם ראשונה ששמעתי את זה בהקשר הזה, שהיא דיברה על הצלחה כמשהו שצלחנו, ולא כהישג. ואז חשבתי על כל מה שאמרת, כאילו השיבושי מציאות שעשית, אבל לא יודעת, אולי זה פסיכולוגיה בגרוש, אבל בעצם נשמע שלמדת אותך מאוד מאוד טוב, כדי, אפילו אין לי בדיוק את המילה, אבל כאילו כל מה שצלחת הוא... וזה בדיוק הסימנים של הדרך.
אוקיי? ברור לי היום, כשאני מלמדת יצירת מציאות, שכל מה שעברתי בדרך לא היה תקלה או טעות, אוקיי? אלא הדרך הכי טובה ללמד, זה שאתה צריך לעשות undo, unlearn ו-relearn, וללמוד מחדש את מה שלא עבד לך. אני למדתי כל כך הרבה בתוך השיבושים האלה, של קודם כל מה אני עושה. איפה זה עובד, איפה זה לא עובד, למה זה לא עובד, איך אני מתקנת את זה. היכולת, אני תמיד אומרת שכשבן אדם יש לו איזה מתנת טבע, הוא לא יכול ללמד את זה. כאילו, בן אדם שהמתנה שלו זה נגינה, והוא שומע והוא רואה צלילים, הוא לא יכול ללמד אף אחד את הדבר הזה. אוקיי? הוא יכול להיות מורה לפסנתר, אבל הוא לא יכול ללמד את הדרך שהוא רואה תווים, והוא חווה את זה, כי ככה הוא רואה כאילו, תלמדי מישהו לראות צבעים. אני רואה אותם, אני לא לימדתי את עצמי לעשות את הדבר הזה. ודווקא המקומות שהרבה פעמים קשים לנו, ומאתגרים אותנו, והיינו צריכים לעשות שם איזושהי למידה, איזשהו תיקון, איזשהו שינוי, לצלוח שם כל מיני דברים. אנחנו לומדים הכי הרבה. והיום כשמישהו בא ואומר לי, א', הייתי שם, כאילו באמת, זה נדיר שמישהו מספר לי איזשהו סיפור, וזה לא מתכתב באיזושהי צורה למשהו שעשיתי, זה גם נותן המון תקווה לאנשים. אחד הדברים שתמיד באמת שמעתי אותו שנים, כשאנשים מגיעים סיפור קשה כמו שלי, לא יצא לך לשמוע. ועצם זה שאני אומרת, א', נעים מאוד, בוא נספר לך קצת, שתרגיש בנוח, וב', לכולנו יש את הסיפורים הקשים שלנו, וזה נותן הרבה תקווה שאתה יושב מול מישהו שצלח משהו, והוא נמצא במקום אחר, ואתה מאמין שזה אפשרי, לא כי הוא מספר לך או מוכר לך, כי אתה רואה, כאילו, הוא מדגים את זה. כן. וזה באמת גם היכולת ללמד, והרבה פעמים אותו learn ו-unlearn, אותו חזרה למה שהנשמה שלי באה לעשות, בדיוק מגיעה מהמקומות האלה. של דברים שלא עבדו לנו, קשיים שהיו לנו בילדות, התמודדויות שהתמודדנו איתם, ואנחנו כמבוגרים בעצם מסתכלים ואומרים, אני רוצה לתקן את הדבר הזה. אני לא רוצה שעוד ילדים יחוו את מה שאני חוויתי, אני לא רוצה שעוד אנשים יעברו את מה שאני עברתי, וזה חלק מאותה שליחות של הנשמה, שהיא באה בדיוק לעבור את הקושי הזה, כדי לשנות אותו, כדי להתגבר עליו, כדי לצלוח אותו, כדי להבין שאפשר אחרת, ולהביא את המתנה הזאת הלאה, כי בסוף, במסע החיים זה גם חלק מהתפיסה שלי, כי אני, שוב, כמו שאני רואה את המציאות, ולא רק אני, אנחנו כולנו מחוברים. וכשאני עושה מסע, חלק מההגשמה של הנשמה שלי, זה לא רק להפסיק לשבש את המציאות שלי, זה גם ללמד אחרים לעשות את אותו דבר, כי זה אחד המקומות שהנשמה שלנו באמת זורחת בה, זה כשהיא עושה דרך ומבינה, ואז מעבירה את זה הלאה. חזק, ממש, אני מאוד מתחברת לזה. אני גם, ואני עדיין, אבל עם הילדים. כי יש משהו בילדים שהם, דיברנו אני רואה את זה על הילדים שלי, על היכולת, אפילו ימי שהוא בן 7, אז הוא אומר, אני מדמיין את זה, ואז זה קורה. כאילו, יודע לעשות את זה מאז שהוא נולד. אבל אני חושבת איפה באמת מתחיל השיבוש, ואז זה עוד מבולגן קצת, אבל בעצם אנחנו באים לפה, ואנחנו גם צריכים להתאמה, ואנחנו כן צריכים להתבלבל, אני כן צריכה לחשוב, רגע, אולי אני נוגה. כן, כאילו, אנחנו צריכים לחיות את החיים האלה. בשביל להבין בסוף שאני לא נוגה. נכון, ואנחנו צריכים כן להתחכך, ואנחנו צריכים להזיז אחד את השני, בשביל שבסוף נבין גם את הנפרדות, אבל גם את החיבור, שברגע שאני מגלה מי אני, אז נוגה יכולה להבין מי נוגה. נכון. אני אגיד שמבחינתי... נוג. מי זאת נוגה? כאילו, לא יודעת, זה היה לי זר. אני רגע, ברשותכן, אני אצטרך להיות עם האוזניות. איפה שאני אהיה? לא. אני מקריבה את עצמי. וואי, סמד. למען האחד. פשוט מטריד אותי כל הזמן העניין הטכני, אז אני רוצה לשחרר את זה. אוקיי, זהו. אז אני אגיד קודם כל שמבחינתי אין טעויות. בדיוק מה שאת אומרת, כאילו, זה שאנחנו נטמעים, זה שאנחנו מתבלבלים, זה שאנחנו מבלבלים את הילדים שלנו, זה חלק מהתוכנית. בסדר? אני באמת מאמינה גם בתוך המערכת הפיזיולוגית שלנו, גם בתוך המערכת החברתית שלנו, כולל כל הטרפת שאנחנו עוברים פה, יש תכלית. וזו אחת האמונות באמת הכי בסיסיות שלי, שלכל דבר יש תכלית. לפעמים התכלית היא לקחת אותנו למקום טוב, לפעמים התכלית היא לראות מה לא, כמו שאת אומרת, לדעת שאני לא נוג, אוקיי, ואני סמד, ומה זה אומר, ומה לה זה אומר, ומה לך זה אומר, ולעשות שם את התהליך, כי חלק ממה שאנחנו עדיין בגלגול הזה לומדים, זה המקום הזה כשאתה משחרר משהו שהוא כבר לא מתאים, ואתה מגלה מה שכן, משהו מדהים קורה שם. אנחנו מקבלים המון
ברמה הפיזיולוגית דופמין, סרוטונין, אבל המון סיפוק מהגילוי הזה, אוקיי? בעיניי, בנקסט לבל של החיים שלנו, וגם שם יש עוד נקסט ועוד נקסט, אנחנו גם נוכל ליהנות בלי הסבל, נקרא לזה, בדרך, בסדר? בלי ללכת לכל כך הרבה מקומות רחוקים כדי לחזור חזרה הביתה למהות, אבל חלק מההתפתחות האנושית, השלב הזה של ההתפתחות האנושית, זה כן גם ללמוד ממה שאנחנו קוראים לו דואליות, מקושי, מכאב, ממחסור. כמו שאני תמיד אומרת, מתי בן אדם נזכר שהוא בריא ושזה נורא חשוב להיות בריא? כשהוא חולה, כשמשהו כואב לו. למה? כי בבילט אין שלנו אנחנו עדיין לא קמים בבוקר ואומרים איזה מזל שאני בריא ותודה לאל. אגב, ביהדות זה כן קיים. תודה שהחזרת נשמתי באפי ושאני כאן. אבל גם אנשים שהרבה פעמים אומרים את זה, בטכני לא בהכרח מרגישים את זה במהות. אוקיי? אז אנחנו עדיין נמצאים באיזשהו שלב אבולוציוני, אני אקרא לזה, של אנחנו עוד לומדים דרך הדואליות, דרך זה שדברים לא עובדים, ואנחנו בהישרדות, ואנחנו בקושי, ואנחנו בכאב, ואנחנו מקבלים את הסיפוק מלעשות את המסע לצד השני. וככל שאנחנו יותר ויותר נתפתח, אנחנו נבין שאפשר ליהנות מהצד השני, כמו הבן שלך, שהוא יודע לחלום ויודע להגשים, וזה ממש סבבה מבחינתו, והוא ממש לא צריך את השיבוש מציאות שאני החזקתי 40 שנה כדי להגיע לרגע הזה. אוקיי? כי לא יש דברים אחרים לפתח וללמוד ולגדול בתוכם, וזה נהדר שזה כבר שם. וכמו שאת אומרת, עדיין, גם כשכן, אני קוראת לזה, אנחנו הולכים לטייל. בסדר? כי אני הולך לטייל, אני הולך לכל מיני מחוזות, ואז אני אגלה, זה מתאים לי במחוז הזה, זה לא מתאים לי, אני מתחבר, לא מתחבר, זה טוב לי, זה לא טוב לי. כדי לחזור חזרה הביתה, כדי לחזור חזרה פנימה למהות שלנו, לאותו שלט ששמנו בספה, ולהיזכר שלא יקשיבו. הוא לא יקשיב. שנגיד לו שלא יקשיב לפרק הזה. מעניין שאת השלט הוא קשה לו עוד. אז כן, זה חלק מהלמידה. זה חלק מהלמידה. זה ממש אדיר, כי אני מרגישה גם, לא יודעת, אנרגטית, וגם מהדברים שאת אומרת, שכזה כמו, נראה לי עצם השחרור, אני אגיד הרבה פעמים בשיחות, או דברים שאני מאזינה על יצירת מציאות וכו', ולהקתו. אז יש את הדבר הזה לפעמים, שאת חייבת להיות, אוקיי, הבנת באיזה תדר את צריכה להיות, כדי, כאילו, נגיד אני אקח את הדוגמה של סמד מהקונצרט, נניח, אבל, או מיליוני דוגמאות שקורות לי כל יום, אבל זה כמו, שיט, נפלתי, אוי, אני לא בסדר. זה מייצר כאילו, בדיוק את ההפך. פיצחתי את הקוד, נניח, אני בחיים לא פיצחתי את הקוד, אבל נניח פיצחתי את הקוד, או אני יודעת איך, או אפילו, אתה יודעת, זה גם לפעמים בענייני תזונה נכונה, בענייני שעות שינה, בענייני מיליון דברים, או באיזה תדר אני צריכה להיות כדי לעשות כך וכך, ואז כאילו כל דברים מוגדרים כנפילות, וגם החשש שלי שזה ילך, אצלי זה הרבה פעמים הולך באמת להלקאה עצמית, אז לא הייתי מכווננת על כך וכך. אז קודם כל אני מרגישה שזה לא, ממש לא הדיבור שלך, וזה נורא מאפשר. אבל אני אשמח שתגידי על זה קצת, כאילו, איך אנחנו באמת, אמרת קצת על זה שאין טעות, אבל איך אנחנו חיות בעולם, בסוף יש כל הזמן השפעות, ונפתח את הפייסבוק באמצע הקונצרט, ובתקופה הזאת בטח. זה באמת אני חייבת לשמוע על זה. אז קודם כל תודה על זה, כי זו שאלה סופר חשובה, ובאמת אני מוצאת את עצמי, הרבה פעמים שאני אומרת, אני יותר משאני מנסה ללמד יצירת מציאות, אני מנסה לתקן כל מיני תפיסות של יצירת מציאות. אגב, העולם הזה של חשיבה חיובית, בעיניי עושה המון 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 נזק. אוקיי? כי אנחנו לא יכולים לחשוב רק חיובי כל היום, בדיוק בגלל שאגב, זה מביא אותנו בדיוק לתאומות, לספירלות הכי גרועות שיש, של הלקאה עצמית, ואוי ואבוי, הרסתי את התדר עכשיו, ואוי, לא, רגע, אז מה זה אומר? דפקתי את הכל, ועכשיו אני אומרת, יש 4 שלבים, כשאנחנו מבינים את העולם של יצירת מציאות. אז החלק הראשון זה אין מצב. שאתה אומר, לא יכול להיות, מה, אני יוצר את המציאות שלי, אני אחזיק את התדר, בסדר, אחשוב חיובי, לא יקרה כלום. ואז פתאום אתה שומע עוד קצת מגיע לך, וואלה, מעניין, יכול להיות, כאילו, ואז פתאום זימנת איזה חנייה, או חשבת על מישהו והתקשר, ואתה מרגיש כאילו בגג העולם, ואז נקרא שלב שאני קוראת לו אוי שיט. למה זה שלב אוי שיט? כי זה בדיוק זה, כאילו פתאום אתה קולט, וואלה, אוקיי, סבבה, מגנתתי חנייה, התקשרו אליי אנשים, אבל רגע, אני בתדר נמוך יותר שעות ביום, מאשר שאני בתדר גבוה, בטח אם אני גר במדינת ישראל ולא נזיר בודהיסטי על ההר, ואני אגלה לכם גם להם, יש תדרים נמוכים, בסדר? אז אני פתאום אומרת, רגע, אז זה אומר שאני יוצר את המציאות שלי, אז כל מה שאני מחזיר, אז אני מתחילה להיבהל, אז אני מתחילה לפחד, אז אני מתחילה רגע להיכנס לאיזה סרט לא טוב בהקשר הזה, ואז אני קוראת לזה שלב המאסטר שאתה לומד,
יש עליות, יש ירידות, זה דרך, בסדר? אז קודם כל, אני אומרת שכשהגרף עולה ויורד, כי אנחנו מחוברים ל-AKG, זה אומר שיש חיים, נכון? כשהקו נהיה ישר, פחות. אז קודם כל, החיים שלנו זה גרף עולה ויורד. וכשאנחנו מבינים שתנועת החיים, כל תנועת החיים היא עלייה וירידה, בסדר? גם הלב שלנו פועל ככה, גם הריאות שלנו, מערכת העיכול שלנו, כל המערכות שלנו פועלות בקיבוץ והרפאיה. ואותו דבר גם התודעה שלנו. בסדר? יש לי רגעים שאני בהיי, ואני מחזיקה תודעה גבוהה, ואני אוכלת בריא, ואני שומרת על השעות שינה שלי, ואני בסבבה עם הילדים, ואני במחשבות שעושות לי נעים, אני אפילו לא אומרת חיוביות, אלא שנעים לי איתם, בסדר? ויש רגעים שאני בהפך, שעכשיו אכלתי משהו שלא עושה לי טוב בגוף, ולא ישנתי כמו שצריך, זה חלק מתנועת החיים, אוקיי? אז קודם כל, ברגע שאני לא נבהלת מזה, אני כבר לא מזינה את הספירלה היורדת, כי הרי בסוף זה שעברה לי מחשבה שלילית, או זה שאני עכשיו בדאון, או... בואו, אנחנו נשים, אוקיי? הסייקלים ההורמונליים שלנו, במחזור, אחרי מחזור, לפני מחזור, לא משנה, יש לנו סייקלים הורמונליים, גם אחרי גיל המעבר, אגב, הם חלק מהתנועה הרגשית הזו שלנו, אוקיי? גם בטבע. רגע, בוא נדגיש את זה, זה מדהים. את מה? זה שתנועת החיים זה קיבוץ והרפאיה. ממש. אני בדיוק נתתי דוגמה למישהי על זה שזה כמו רקמה. שזה גם אותו רעיון שאת רואה, אבל אז את לא רואה. יורד ועולה, כן. כן. בדיוק. וגם הטבע, אוקיי, אנחנו עכשיו בחוף, במקרה יום שמשי, אבל גם הטבע, יש לו תקופות של התכנסות, יש תקופות שהטבע נראה דומם, אז מה, זה רע? צריך רק אביב. רגע, איך בטבע זה הקיבוץ והרפאיה? אותו דבר, ההתרחבות זה האביב, ואז זה מגיע לשיא שלו. המחזור יותר גדול. בקיץ, בדיוק, מתחיל להתכווץ בסתיו, ושיא הקיבוץ הוא בחורף. אבל נגיד לפרח אחד, איך אפשר לראות אותו? אותו דבר, כשהוא הזרע, אוקיי, הוא יושב באדמה, הוא רדום בהתחלה. זה הקיבוץ. זה איזשהו מין מצב כזה של הרפאיה אפילו, אוקיי? ואז הוא מתחיל לצאת החוצה, זה השלב של הצמיחה, אוקיי? הוא מגיע לאיזשהו שיא שהוא בשיא הצמיחה שלו, ואז מתחיל תהליך של נבילה. אוקיי, גם פרח, הוא נובל, ואז הוא מתחיל להתכווץ, מתחיל איזה, הופך חזרה להיות דשן לפרח הבא. כל דבר בחיים שלנו הוא סייקל. כל דבר, אוקיי, הריון, לידה, כל דבר בחיים שלנו זה תהליך מחזורי כמו חיים ומוות. ויש לנו קטנים וגדולים כאלה לאורך היום. אני קמה בבוקר, השמש זורחת, אני בחלק של ההיי, בערב האנרגיה יורדת, אני הולכת לישון. עכשיו זה רע? לא, למה אנחנו צריכים לישון שליש מהחיים? יש לזה תפקודים משמעותיים, רגשיים, פיזיולוגיים, אנרגטיים, תודעתיים. השינה היא מעבר לגוף, וכל מה שלימדו אותנו על הפיזיולוגיה ורגשית וכולי. אגב, הדרך הכי טובה להתעלל בבן אדם זה למנוע ממנו שעות שינה, והסיבה המרכזית היא בכלל לא פיזיולוגיה. אני צוחקת כי אני שנים לא ישנה. כבר יותר. זה הנשמה. הנשמה בלילה היא חוזרת הביתה. כן. היא נחה. היא מתמלאת. וואי, אני מה זה לא נחה, אני עובדת בלילות. נכון, וזה בדיוק מה שקורה. כאילו בחלומות. בחלומות. אגב, חלק מה שאנחנו יכולים גם ללמוד, זה לבקש מהנשמה לתת לנו לנוח בלילה. כי היא עובדת, כי היא חוזרת חזרה ומתמלאת ולומדת דברים, אוקיי, ועושה את הפרוססינג שלה. אפשר ממש לבקש ממנה לנוח, כי אני עייפה, כי אני רוצה לישון. בסדר? אז חזרה רגע לשאלה שלך, נוג. קודם כל, ההבנה שהמקצב הזה של ההתרחבות, של ההתכווצות, שרגע נכנסתי עכשיו לפייסבוק, ואני כולי בהישרדות, היא חלק מהלמידה שלי. אוקיי? כי אנחנו נמצאים בעולם שזה קיים בו, ואנחנו בחרנו לגור במדינת ישראל במודע או שלא במודע, אוקיי? זה חלק מהתנועה שלנו, זה חלק מתהליך ההתפתחות שלנו. ובתודעה שלנו, כשאת נכנסת אתמול לפייסבוק, אוקיי? וכן, זה הוריד לך את התדר וכו'. אבל את היית צריכה לעשות שם גם איזשהו תהליך חזרה. זה לא רק הוריד, זה העלה תדר של סטרס. של הישרדות, של פחד. שהוא מאוד מאוד חזק. אם אני נגיד משווה תדרים, יכול להיות שהוא ייראה על גרף כמו תדר של שמחה, מרוב שהוא חזק. נכון. שזה אגב חלק מהעניין. בפיזיולוגיה שלנו, חרדה והתרגשות הם מאוד מאוד דומים. אותם חומרים מופרשים, קורטיזול, דופמין. ומן הסתם יש איזה צד של התמכרות לדבר הזה. נכון, אנחנו מכורים, אגב, במיוחד במדינה שלנו, אנחנו מכורים לקורטיזול, להישרדות. אחד הפודקאסטים שהעליתי היה בסוף של המלחמה עם איראן, שהייתה ביוני. שהיינו בסטרס, באמת, כמה שחשבנו אנחנו בסטרס, כאילו, כל פעם מראים לנו כמה עוד רמות אפשר להגיע. ואז אחרי 12 ימים כאלה, חוזרים לשגרה, נגמרה המלחמה, הכל...
אף אחד לא יכול היה לחזור לשגרה, הגוף שלנו היה בכזה היי, בכזה היפר, כל כך מכור לאדרנלין הזה, שמאירים אותנו 5 פעמים בלילה, ואנחנו שומעים טילים, נופלים, טסים מעל הראש, זה מטוס או טיל, כאילו זה היה הניחושים שלנו עם אלה, איזה עולם פסיכי, אוקיי? כמה זמן לוקח לגוף שלנו לחזור לשגרה, אנשים התפרקו כשנגמרה המלחמה. ממש. אוקיי? אגב, הרבה אנשים עדיין עושים עכשיו את הריפוי הזה של כל המערכת. לאה הדיכאון לפני, אם את זוכרת? כן, בטח. ואחרי. כאילו זה היה ממש... אנחנו היינו בדיוק לילה, כמה שעות אחרי פסטיבל ענק, בבית אביחי, וכאילו צחקנו אחר כך שזה הדאון הכי קשה מפסטיבל שאי פעם חווינו, אבל האמת שזה לא היה דאון, זה היה... היפר משהו כזה, כאילו במקום להתרסק מזה שזה נגמר. זה בדיוק הסיבה שאנחנו חולים בסופי שבוע ובחופשות. ימי אמר לי, בסופי שבוע יש גשם. אמרתי לזה בכוונה, כן, שאני הולך לבית ספר, ואז בסוף שבוע אני בבית, יורד גשם. חמוד. יצירת מציאות. אז היית צריכה לעשות שם תהליך, אוקיי? שישבת מול מה שעלה בפייסבוק, ואת יודעת שאת יושבת בתוך אולם, ואת חושבת על הילדים, ואת חושבת מה את עושה עם הדבר הזה, ואיפה היית לפני רגע, ואיפה את עכשיו, למדת המון. גם מאוד כאב לי לראות את זה. אבל זה כאב לך, אבל זה גם כאב לך במקום שלמדת שמשהו מאוד מאוד משמעותי על המנגנון של התודעה. נכון, לא, אבל אני אומרת... וגם על הכוחות שלך. ועל הכוחות שלך, בדיוק. נכון, אבל באמת כל הסיטואציה הזאת של קונצרט, שאת באמת את באיזו הוויה אחרת, כן. אפשרה לי לראות את הדבר הזה. כן. בדיוק, וזה היה התפקיד שלו. ממש. אוקיי, זה בדיוק היה התפקיד שלו, ואחד הדברים שאני כל הזמן חוזרת אליו, שהמעברים האלה, וככל שאנחנו אגב לומדים יצירת מציאות, נתתי לפני שבוע לקבוצה של המאסטרס VIP, זה החבר'ה שלומדים איתי כבר הרבה זמן, דוגמה שכשיש מים עכורים, ואני אשים בהם טיפה של צבע או משהו, את לא תראי, זה יהיה עוד עכור בתוך העכור. אבל כשהמים צלולים, ואני אשים עכשיו טיפה קטנה של ויטמינצ'יק, או של משהו, של איזשהו צבע, זה מיד יתפרס על הכל. אז ככל שהתודעה שלי יותר צלולה, כמו שהיית באותו רגעים ככה בתוך הקונצרט, ונכנס איזה דיוק כזה לתוך התודעה שלך, ההשפעה היא הרבה יותר חזקה מאשר אם זה היה קורה ב-15 ביוני, בתוך הטרפת של הזה, ואומרים לך, גם מחר יהיו טילים, טוב בסדר, גם אתמול היה, גם מחר יהיה, גם עוד שבוע. זה אחרת, כי ככל שאנחנו יותר ויותר עוברים את התהליך הזה, של ניקוי התודעה, של העבודה הפנימית, של שחרור, של סיפורי עבר, של טראומות, אנחנו עושים תהליך, יצירת מציאות, עוד פעם, זה לא, זה כל מסע החיים שלנו. אני פוגשת את סיפורי הילדות שלי, כי הם מחזיקים תדר מסוים בחיים שלי, וממשיכים להשתכפל במערכות היחסים שלי. אני מטפלת באמונות שלי על עצמי ועל העולם, אני פוגשת את הפחדים הכי עמוקים שלי. אז אני עושה עבודה מאוד מאוד עמוקה, שאגב, היא נשמעת אולי סיזיפית, אבל אנחנו עושים אותה בדרכים שהם... כיף. יותר כלילות, זה לא לשבת עכשיו שנים בספת הפסיכולוג, שלזה לפעמים יש את התפקיד שלו, בזמן שלו, זה אנשים שכבר עשו הרבה פעמים דרך, וכבר פגשו את הדברים, אבל הם לא בהכרח מבינים איך לקחת את זה לנקסט לבל כדי לחיות אחרת. כי הרבה פעמים מה שקורה דווקא בתוך תהליכים כאלה, אתה כבר מבין למה זה קורה לך, אתה מבין, אוקיי, הבן זוג שלי כזה, כי זה הסיפור שאני משחזרת עם ההורים שלי, ואני ככה כי אני עושה שיקוף לאבא שלי, ואני ככה כי אמא שלי הייתה זה, וזה העברה הבין-דורית מהמם. עכשיו נתת לי את כל ההסבר למה את מחזיקה את התדר שאת מחזיקה, ומה הלאה? אין הלאה, כאילו עכשיו אני יודעת למה אני דפוקה במרכאות או שרוטה, בסדר? ואז אנחנו עושים את הלאה, אוקיי? מה זה בא ללמד אותי? תמיד יש לזה תפקיד שזה בפני עצמו כבר מאוד מאוד מרפא. זה בא להראות לי על הכוחות שלי, על העוצמות שלי, על היכולות שלי, אוקיי? ואז אני עושה את העבודה הזאת. ואז כשאני פוגשת את אותו רגע, שהתודעה שלי מתערפלת, אני מבינה, וככה אני גם מעבירה את זה הלאה, שזו הזדמנות של המערכת שלי לעשות עוד למידה. ואז אין שם הלקאה. אני היום כשאני פוגשת את הדברים האלה, וגם אני פוגשת אותם, כי תמיד אני אפגוש אותם, כי אני חלק מהתודעה הקולקטיבית, כי בתודעה הפרטית שלי יש דורות על גבי דורות שאני יכולה לעבור ולעשות שם שינוי. אני מבינה שכשאני פוגשת את הרגע הזה, יש בתוכי עוד חלק שמוכן לעשות עוד קפיצה ועוד למידה. אוקיי? ואז אני לא נכנסת למקום הזה של הלקאה עצמית, של אוי ואבוי, אני בתדר נמוך. אני אומרת, אוקיי, סבבה. מהמם, בוא נחבק רגע את המקום הזה.
מבחינתי, אגב, בכלל, אם אני תמיד אומרת, אם יש כפתור אחד שהייתי יכולה ללחוץ אצל כולנו, זה המקום של אהבה וקבלה עצמית. אהבה וקבלה עצמית זה לא לאהוב את עצמי כשאני בסבבה ואני חמודה, ואני מהממת, ואני מרגישה טוב, ואכלתי טוב, וישנתי טוב. אלא כשלא אכלתי ולא ישנתי, ואני עצבנית ואני כועסת, עכשיו בואי נראה אותך אוהבת את עצמך. עכשיו בואי נראה אותך מקבלת את עצמך. זה אהבה וקבלה עצמית אמיתית. נורא קל לאהוב מישהו שהוא מהמם והוא נחמד והוא טוב. כן, מי לא אוהב, זה הכי קל. עכשיו בוא נראה אותך אוהבת ומקבלת את זה כשקשה, כשזה לא כל כך פשוט. וזה המקום בדיוק שמשתנה התדר. זה לא כי אני עכשיו בהיי, אלא אני מקבלת את זה שאני בלואו. וזה השינוי תדר הכי עוצמתי שאני יכולה לעשות. חזק. ממש. רגע, אבל אני מרגישה שצריך איזה סדר בסיסי בעניין של, נגיד המלחמה וכל הזוועות, איך זה מתיישב לנו עם זימון מציאות. אז אני אגיד שמבחינתי אנחנו מזמנים מציאות, רגע נעשה לזה חלוקה גסה בשני רבדים. אחד זה כשאנחנו בעולם כאן, בחירה החופשית שלנו וכו', תכף נדבר על זה, ואחד זה כשהנשמה שלנו בחרה לבוא לפה. אוקיי? קודם כל, עצם הבחירה של הנשמה לבוא, לחיות פה זאת בחירה חופשית. אז בעצם גם פה יש קבלה. בדיוק. מבחינתי, אחד הדברים שלי מאוד עוזר, אוקיי, אני ככה לא דיברתי על זה, אבל חלק מהמסע שלי, דיברת על סבא שלך, וזה, חלק מהמסע שלי התחיל כשאני נכדה לניצולי שואה, ואני מגיל מאוד קטן, אני קוראת לזה, סבלתי ממש מדיכאון קיומי. כאילו זה אפילו לא היה קשור לסיפור החיים שלי הפרטי, אבל זה שיכול להיות כל כך הרבה רוע וסבל בעולם, זה משהו שאני ינקתי בחלב אימי, אמיתי. ולא הבנתי. תמיד אמרתי, כאילו, אני לא יודעת אם יש או אין אלוהים, אבל אם יש אלוהים, יש לו חשבון ארוך איתי, כי אני לא מבינה איך הוא מאפשר לדברים כאלה לקרות. ואם יש אלוהים שיכול ליצור את הכל, אז איך יכול להיות שהוא יוצר דברים כאלה? אוקיי? ואם אין משמעות לחיים, אז מי צריך את כל האירוע הזה מלכתחילה? אוקיי? באמת לא הצלחתי, וחלק מהמסע הזה שלי לפצח את סיפור החיים פה, ואמרתי שבגיל מאוד קטן, אמרתי, זה לא עולם להביא אליו ילדים. זה עולם של סבל וכאוס וטירוף ורוע. למה לחיות פה? באמת לא הבנתי את הדבר הזה, ויצירת מציאות עבורי נתנה לי המון המון שקט ותשובות במקום הזה. אז קודם כל זה מתחיל באמת מההבנה שהנשמה בחרה לבוא לפה, והיא בחרה את הזמן שהיא תגיע לכאן, והיא בחרה הרבה מאוד נקודות בתוך מסע החיים שלה, ואני יודעת שלהרבה אנשים זה קשה להגיד, אבל אני בכל זאת אגיד את זה כאן, אם תסתכלי על הנשמות המופלאות ב7 באוקטובר, חלקם נראו ליטרלי כמו מלאכים. קשת ושני, את מסתכלת, זה נראה כמו מלאכים עלי אדמות. אוקיי? אני עם דמעות בעיניים שאני אומרת את זה. כאילו, הם באמת נשמות, אני מאמינה, בסדר? ומי שזה מכאיב לו, אז אני מתנצלת, אבל הם באמת נשמות גבוהות, שידעו שיש תפקיד ל7 באוקטובר, שמשהו שם הולך לקרות, וחבר'ה צעירים, כאילו זה הכי כואב, וילדים, אנחנו מסתכלים כל החיים לפניהם. ברמה האנושית, אין לזה כפרה. אין לזה כפרה, בסדר? ברמה, בתור האישה שלי, האדם, האמא שלי, אין כפרה למה שקרה ב7 באוקטובר, בסדר? זה לא מצדיק את זה בשום צורה, אוקיי? יש גם לאנשים שעשו את מה שהם עשו, או איך שלא נקרא להם, יש בחירה חופשית, בסדר? אבל הנשמות שבחרו וידעו שזה מה שהן הולכות לעבור, ואנחנו רואים גם את החוזרים והשבים והשבות, כאילו את רואה באיזה תודעה גבוהה, הרבה מהם חזרו של איזה חיבורים לנשמה הם יצרו שם. גם לי מרגיש שהם ממש חזרו, השבועים, ונתנו לנו חיים. נתנו לנו כוחות, נתנו לנו חיים, הביאו מסרים עוצמתיים, שרק מי שהיה באמת בשיא התופת יכול להחזיר חזרה ולהגיד את הדברים האלה, וכשאתה מבין שהנשמה בחרה את המסע הזה, אוקיי? והיא בחרה לעבור, כי שוב, כשאני מסתכלת על הבחירה הנשמתית, אז דיברתי על זה קודם, הנשמה בוחרת את המסע הפרטי שלה, אבל היא בוחרת את המסע הפרטי שלה בקונטקסט שהיא בתוך מערכת צומחת. וכשנשמה בוחרת ללכת בצורה כל כך אכזרית, בגיל כל כך צעיר, היא יודעת שהלמידה שהיא תייצר למערכת הקולקטיבית, היא עוצמתית מעבר לזה שהיא בגיל 20 ומשהו תסיים את מסע חייה. אוקיי? ואני אגיד גם בעיניי, גם חלק מהעניין הוא, שאנחנו מסתכלים על מסע החיים שלנו פה, ככל מה שיש, וכמוות בתור הרגע הכי כואב, הכי קשה, הכי נוראי, מבחינת הנשמה זה טרנספורמציה, היא משנה גוף. אוקיי? אחד המטאפורות שאני משתמשת, זה עניין באמת של משחק, ואם אנחנו מסתכלים על משחק מחשב, ומה שאני אוהבת לתת, זה כמו פורטנייט. אוקיי? מי שמכיר, נכנסים ללובי, והם בוחרים את הדמות שהם הולכים לשחק איתה, ואם תראו ילדים משחקים, הם
כל כולם בתוך הדמות הזו, והם נלחמים, והם מתרגשים, והם מתעצבנים, והם באי, והם בלא, והם עוברים את כל הדרמה הזאת של חיים ב10 דקות משחק, ואז מישהו הורג אותם, ואז הם מתבאסים, אבל הם חוזרים ללובי, ובוחרים דמות חדשה. וואי, דימוי גדול. אוקיי? זה מה שלנשמה קורה. אוקיי? היא באה, היא מתרגשת, היא מתבאסת, היא פה, היא שם, בסוף היא חוזרת ללובי, היא בוחרת דמות חדשה. והיא בוחרת את הארנה שהיא תשחק בה, ואת התקופה ואת הזמן. אבל אני רגע על זה שנייה, שזה מקומות כשאני במצב מסוים, אני בזה. אבל כשאני בתוך הכאב האנושי, אני מרגישה שזה רוחניקי לי. אני לא יכולה לשאת את זה. נכון. ובעיניי זה בדיוק המסע. איך אני מצד אחד אימא, עם הרגשות, עם לעבור עם איי ולא עם הילדים, עם להיות נוכחת בעולם, עם לעבוד עם אנשים. אם הייתה באה אליי אם שכולה, אוקיי? יומיים אחרי 7 באוקטובר, חושבת שזה מה שהייתי אומרת לה, ברור שלא. בסדר? לכל דבר יש זמן ומקום ודרך. היום, את מה שאני אומרת עכשיו, אגב, מהרגע הראשון הרגשתי, אבל לקח לי הרבה מאוד זמן להגיד. בסדר, כי ידעתי אגב, במעגלים מסוימים אמרתי את זה, כשידעתי שיש בשלות ומוכנות למעגלים אחרים, לקח לי מעל 1.5 שנה להגיד את הדברים האלה. בסדר? כי אנחנו כל הזמן חיים, שוב, חלק מהדואליות הזו, בכאב, בסבל, באנושיות של החומר, של, כמו שאת אומרת, כאילו, אני לא יכולה להכיל את הדבר הזה, זה רוחניקי מדי, זה רחוק מדי, אני רוצה נקמה, אני רוצה עונש, אני רוצה להבין, אני רוצה שדברים כאלה לא יקרו. לא, זה לא דווקא רק ממקום כזה, זה גם ממקום של איזו הבנה שיש מציאות, היא לא טובה והיא לא רעה, היא פשוט מה שהיא, ואנחנו כבני אדם, בשביל לקבל, אנחנו חייבים להסביר לעצמנו כל מיני דברים, ואנחנו מספרים כל מיני סיפורים. זה כשאני מנותקת מהמקום כאילו, את לפעמים חושבת שזה פשוט סיפור. שזה פשוט סיפור. כן, ואז זה גם מאוד מרגיע, זה כמו אמונה באלוהים, יש בזה משהו שמאפשר לי לחיות. אני מאוד מבינה את זה, והרבה שנים אני טיילתי במחוזות האלה. כאילו, גם אמונה דתית. אני מבחינתי, באמת, שאני הגעתי לזה, אני אמרתי, קודם כל, אנחנו כמו מחשב. וזה לא דבר רע, דרך לא, לא, זה בסדר גמור, אוקיי? אני תמיד כמו מחשב. אוקיי, אנשים רואים את האור, וזה אמרתי, כן, מחשב, יש קצר, רואה את האור, יש אור, אתה מוציא לו את החשמל, מנתק לו את הזה. גמרנו, גרוטה, אין שם כלום. כל מה שהוא ידע, כל מה שהוא עשה, כל האלגוריתמים שלו. הוצאת לו את המחשב, יש קצר, נגמר, נשרף. קיבלת ברזל. אז איך השתנה לך? קודם כל זה תהליך. בסדר? זה דרך. מה היה אצלך? הלמידה שלי היא... אני מקבלת המון מסרים בתוך המסעות שלי שהם שלי, ואז אני הולכת לחקור אותם בחוץ. כאילו המון ידע ומידע עולה לי בתוך מדיטציות, בתוך תהליכים שאני עוברת, שלא שמעתי אף פעם, לא ראיתי, לא ידעתי. ואז אני הולכת לחקור אותם, ואז אני מקבלת להם תימוכים מבחוץ. בגלל שאני בן אדם סופר לוגי, אם הייתי קוראת את זה, ואז הייתי חולמת על זה, זאת אומרת, טוב, סבבה, כאילו קראת משהו, ברור שאת חולמת עליו, ברור שאת רואה אותו. אבל בגלל שאצלי המערכת חכמה, אוקיי, היא יודעת איך אפשר לעבוד על... היא יודעת עם מי עובדת, בדיוק, היא מכירה את זה. אז אני קודם כל, המון דברים עלו לי בתוך מדיטציות, בתוך תהליכים של שחזור גיגולים, כשהלכתי ללמוד. אגב, גם בכלל, אני אספר שאיך הגעתי לעולם הזה. אני עברתי תאונת דרכים בצבא. ונכנסה משאית מאחוריי, זאת שלפניי עצרה, אפרופו מציאות, שאלו אותי במשטרה צבאית, כאילו איך יכולתי למנוע את התאונה. אמרתי, הרכב לפניי עצר, הרכב מאחוריי לא. יכולתי לא להיות שם. כאילו, לא היה לי מה לעשות. כאילו, עשיתי בין שניהם. אני שמרתי מרחק, לא היה לי מה לעשות. ואז סבלתי מכאבי, אגב, הרבה מאוד זמן, הייתי רוקדת 3-4 פעמים בשבוע, הגעתי למצב שהלכתי עם קביים, כי כל פעם שהייתי דורכת על הרגל, הייתי מקבלת מכות חשמל כאלה, בדיוק. וכמובן צבא, לא, זה וויפלש, לא צריך לעשות כלום, לא צילום, לא שום דבר, בסוף עשו לי צילום, גילו שיש לי פריצות דיסק, ועדיין זה צבא, בהתחלה הציעו לי ניתוחים, ולא הייתי מוכנה, כי פחדתי מאוד, קיבלתי זריקות, קיבלתי כדורים נגד אנטי-דלקתיים, הייתי עם הפרעות אכילה כבר אז, ועליתי 30 קילו בתוך כמה חודשים, בגלל הכדורים, שלמישהי שסובלת מבעיות של דימוי עצמי, אני לא צריכה לספר כמה זה באמת מכה יותר גרועה מהכאבים, והייתי בנקודה שהייתי מוכנה לעשות ניתוח כבר, כי עברה השנה שפשוט הרגשתי, כאילו, היה לי חבר שנפרדנו, כי זה לא היה כיף להיות איתי, ובאמת, כאילו, הכל הלך והתפרק, אוקיי, speaking of יצירת מציאות משובשת, והייתי מוכנה ללכת לעשות ניתוח, ולמזלי, היום אני
לא קוראת לזה למזלי, אבל בסדר. הגעתי לאיזשהו רופא, ואני מזכירה לכם לפני 25 שנים, קונבנציונלי, והוא אמר, משהו לא עובד לי, אני לא ממהר לנתח אותך, לכי תחפשי פתרונות אלטרנטיביים. וזה לא היה כל כך קל למצוא פתרונות, כאילו, מה זה בכלל פתרונות אלטרנטיביים? וואי, מי זה הרופא? ממש, ממש, ממש. זה היה באמת שליח, פשוט שליח. ואז הלכתי לחפש והגעתי לכירופרקט, גם אמא שלי במקרה פגשה שכנה שסיפרה לה שזה, הייתי שם כמה חודשים, אני יוצאת ממנו, מרגישה יותר טוב, עובר שבוע עוד פעם, כאילו הלוך ושוב, ואז הוא הציע לי ללכת לעוד שיטה שנקראת אייפק, אם עושים מבחן שריר וזה, מרימה אליהם טלפון, אומרים לי, אנחנו עושים ניקוי פיזי, רגשי, משולב, אני נתק את הטלפון, אני אומרת לי, אמא שלי עוד לא ירדתי עד כדי כך מהפסים, אין מצב שאני הולכת לפסיכים האלה, אני לא יודעת מה הם עושים שם. ואז במקרה, שוב במחאות, או שלא במחאות, כן? לאבא שלי היה חנות ספרים, אני מוצאת שם ספר של דוקטור נאדר בוטו, החוש השביעי. כן, הכל מגיע אליו בסוף. נכון, איכשהו גם מגיע בשיחות שלנו השבוע. לקח לי שנים, אגב, לדעת שהוא חי וקיים ונושם פה, כאילו, אתה יודעת, לא, זה לדעתי ממש היה ספר חדש שרק יצא. שזה שם ערבי ולא הודי. כן, נכון. זה דווקא, חשבתי מההתחלה. כן? ואני קוראת את הספר הזה, באיזה סוף, כן, זה נשמע... יפני דווקא. לא יודעת, משהו... כן, לא מפה. ואני קוראת את הספר הזה בסוף שבוע, אני יכולה להגיד לכם היום שאני קוראת אותו, זה ספר קשוח, לא יודעת מה הבנתי ממנו אז, אני קוראת אותו בסוף שבוע, אני מסיימת את הסוף שבוע, היום ראשון, אני אומרת, זה מה שהם עושים שם, אין לי מושג איך ידעתי, כן? זה מה שהם עושים שם, באייפק. אני מתקשרת אליהם, ואני קובעת תור, וחלק ממה שקורה באייפק זה עושים מבחן שריר, הם בעצם, הגוף מדבר. עכשיו, בשביל בחורה סופר רציונלית, אייפק זה מוח אחד, זה אותו כזה? הבסיס של האבחון יושב על מוח אחד, על קנסיולוגיה. ואמרתי, אני בחורה סופר אינטליגנטית, והגוף שלי מדבר דברים, א', שאני לא אומרת אותם, וב', שאני לפעמים לא מוכנה להודות בפני עצמי. וזה היה מבחינתי כאילו, כמו לגלות עוד חוש, כי זה בדיוק מה שזה. ואז אמרתי כאילו, ואז עברתי שם תקופה, והמון דברים קרו והשתנו וכולי, ואמרתי, אם היה סיבה לכל מה שעברתי, זאת הסיבה, ועכשיו אני הולכת ללמוד את זה, וזה מה שאני הולכת לעזור לאנשים. שהסיבה מה היא? של להבין, אני בגיל 22 סיימתי תואר שני בהצטיינות, הייתי כבר אפסרן, כאילו אני הייתי על מסלול, כאילו סופר חכמה, סופר מוכשרת, סיימתי תואר ראשון גם בהצטיינות בכלכלה בשנתיים וחצי, כאילו באמת תפסתי מעצמי בחורה שמבינה ויודעת וחכמה וכולי, ופתאום נחשף אליי עולם, כאילו, את אומרת, איפה, כאילו, למה לא מלמדים אותנו את הדבר הזה בבית ספר? כאילו, זה לא הגיוני. זה היה בשביל להבין שאת לא יודעת. זה היה בשביל להבין שאת לא יודעת, ויותר מזה של כמה מעט אנחנו מבינים, כאילו, את יודעת, אנחנו חוקרים עולמות, וחוקרים זה, וגלקסיות, וכולי, ואת הדבר הכי קרוב אלינו, אין לנו מושג איך המערכת הזאת עובדת. כאילו, לוחצים לי קצת על היד, נוגעים לי בכמה נקודות, ודברים שכדורים, וזריקות, ולא עזרו, כאילו, משהו מטורף. עולה לי שזה לא רק להבין שאת לא יודעת, אלא איזו הצצה לעולם קסום. זה היה בדיוק זה, אני גם אמרתי, הסיבה שעברתי את זה, וזה היה המשפט שאמרתי, וקיבלתי ממנו הרבה ריקויים רגע, זה להסביר לאנשים רציונליים, אוקיי? שלא מאמינים בדברים האלה כמו שאני הייתי, איזה עולם מופלא יש. ואחת המתנות שלי, עד היום זה החיבור הזה של רוח וחומר. זה היכולת להביא בצורה פרקטית, בצורה לוגית, בצורה שאפשר להבין אותה, עולמות שהם, כמו שאת אומרת, הם רוחניקים מדי, הם רחוקים מדי, הם לא הגיוניים. אני חייבת לשים כוכבית. אני, כאילו נוג יודעת את זה. אני רוב הזמן שמה. אני, איך אומרים, זה אילוסטרציה? מה הכוונה? לא, שאני מנסה להביא, לא משנה. שאת עושה כאילו, אני אגיד, זה לא חשוב. אילוסטרציה, תראי, זה אימפרוביזציה. לא, השלישי, שמה שעושים בצבא בטיסות, נו. סימולציה. לא, כי זה גם, יש לי את הרגעים האלה. לא, אבל אני חושבת שגם יש בתוכך את הספק, והספק הזה הוא גם מסיבות נורא טובות. נכון, אבל בגלל זה אני גם מאוד מתחברת לזה. הוא חשוב, כי הספק הזה גם... ממקום רציונלי. בדיוק, הספק הזה הוא גם זה שהולך, מכריח אותך להמשיך לחקור, ולהמשיך, זה אחד הדברים שמניעים אותי. אני עד היום, על אף שאני לא אגיד לך שאני מאמינה בדברים האלה, אני יודעת אותם בכל תא ותא בגוף שלי, יודעת, בסדר? ועד היום זה מרגש אותי.
כל פעם מחדש, כשדברים מתחברים, כשהמסרים מגיעים, כשהעולמות, זה עדיין מרגש אותי, זה קסום בעיניי, זה כאילו באמת, מבחינתי זה לחיות בעולם מופלא, שכל הזמן המציאות מדברת איתי, והיא שולחת לי עוד רמזים ועוד מסרים, זה מופלא, באמת, כאילו, ומבחינתי הספק הזה הוא חלק ממה שהופך את הקסם הזה, כי זה כל פעם מרגש מחדש. אבל נשמע שכן עברת איזה נקודת על חזור מתישהו, נכון? אולי אני טועה. תראי, קודם כל כן, למרות ששוב, איך אני קוראת, יש לי כל הזמן רדאר BS, כאילו רדאר בולשיט כזה. כן. הוא כל הזמן בודק ומחפש עוד ועוד הוכחות, כי מבחינתי, גם חלק מהתפקיד שלי... אגב, יש מלא בולשיט, גם בדיוק. אם הדברים מוכרחים, יש מלא בולשיט בעולמות האלה. לגמרי, אוקיי, לגמרי, ואני כל הזמן לומדת, וגם משם אני אף פעם לא לוקחת 100%. כאילו, אני מלקטת, אני מוצאת מה נשמע לי עכשיו, זה לא בהכרח נכון או לא נכון, ברדאר הפנימי, ברדאר האמת שלי, לי זה לא נכון. עכשיו, יכול להיות של בן אדם אחר, זה רדאר האמת שלו, וזה חלק מהעניין, אגב. גם כשאני מלמדת, אני אומרת לתלמידים שלי, אני מדברת רק מה שעבורי הוא 100% אמת, אבל זה עבורי. 100% אמת. אתם תיקחו ממה שאני מלמדת רק את מה שמתיישב בתוך המערכת הפנימית שלכם, ומה שלא תשליחו. יכול להיות שיום אחד זה יתחבר לכם, יכול להיות שממש לא, לעולם לא, וזה ממש בסדר. אני לא רוצה שאתם תיקחו את מה שאני אומרת לכם כאורים ותומים, כי זה חלק מאותו בחירה חופשית, זה חלק מאותה מערכת סינון שלנו. אני מדייקת מה נכון עבורי. אגב, זה גם בעיניי, שוב, כשאתה מבין את החוקים של העולם הזה, בסוף אתה חי לפי החוקים שאתה מאמין בהם. כאילו יש חוקים גלובליים, ויש את החוקים שאתה מאמין בהם. אם אני אאמין שהעולם הוא מקום רע, ואני אאמין שאין נשמה, ואני אאמין שאנחנו רק חומר, אני אקבל מלא הוכחות לדבר הזה. זה חלק, וזה חלק מהבעיה. אוקיי? כי אם זה... ואני אלך רגע דווקא לעולם הרציונלי, בסדר? אחד הדברים היום, שבעיניי בגלל זה העולם המדע תקוע כבר זה כבר עוד רגע 100 שנה, בסדר? כשגילו את אפקט הצופה. בסדר? אפקט הצופה אומר שכשאתה מצפה לתוצאה מסוימת בניסוי, אתה תמצא אותה. שנייה, אני זימנתי עכשיו את הדוגמה, כי בדיוק אתמול קראתי על הניסוי הזה שעשו, אני לא יודעת למי מאמו, אבל בבית חולים פסיכיאטרי, שנראה לי 8 אנשים נורמליים לחלוטין, רופאים, פסיכולוגים וזה, ששמו אותם בבית חולים פסיכיאטרי, לא גילו לרופאים, ואז בעצם כאילו הבחנו אותם עם בעיה, ואז כל דבר שהם עשו, זה היה הוכחה לדבר, נגיד מישהי מהם כתבה יומן, אז היה כפייתיות, כאילו כל דבר זה היה הוכחה. זה אפקט הפיד שלי בפייסבוק גם, לא? בדיוק. הכל הוא מציאות. רגע, רק אני אגיד שמי שזיהה שהם אנשים בריאים, זה היה החולים. החולים. גדול. ולא הרופאים. מדהים. גדול. אוי, זה יפה. מדהים. אהבתי את זה. אז אפקט הצופה אומר, בסדר? זה, ולא? זה חלק מזה. זה חלק מזה. אפקט הצופה בעצם אומר שמה שאני מצפה לקבל בתוצאות הניסוי, ואנחנו מדברים על ניסוי מדעי, אוקיי? ישפיע על תוצאות הניסוי. מצאו את זה בניסוי שני החרכים, לא ניכנס לכל העומק הזה, אבל בעצם גילו שאור מתנהג גם כמו גל וגם כמו חלקיק. בסדר? יש לו 2 מצבים. ואז בעצם שאלו מה גורם לו להתנהג פעם כמו גל ופעם כמו חלקיק. וגילו שמה שגורם לו להתנהג כמו גל או כמו חלקיק, זה אפקט הצופה. זה האם צופים בו או לא צופים בו. אדיר. אוקיי? ועכשיו, יותר מזה, כשניסו לנטרל, שמו מצלמה, כדי שזה לא יהיה בן אדם. וברגע שהיה מצלמה, הוא הפך להיות חלקיק. הזיזו את המצלמה, הוא הפך להיות גל. זה חזק האפקט הצופה. זה מדהים. עכשיו, למה המדע שלנו נתקע שם? כי המדע אומר, מה זה משהו שהוא מוכח? זה משהו שהוא אובייקטיבי, שתוכל לחזור עליו אין ספור פעמים, אוקיי? באותה סיטואציה, עם חוקרים שונים, אוקיי? ולקבל את אותה תוצאה. אפקט הצופה... כאילו משהו שהוא לא זז בעצם. בדיוק, משהו שהוא יחזור על עצמו תמיד. אובייקטיבי, ההגדרה הזאת של אובייקטיביות, מדע הוא, ההגדרה שלו זה משהו שהוא מדיד אובייקטיבית. אז גילו שאין את זה. ואז כשאתה אומר יש אפקט הצופה, אין יותר אובייקטיבי. אפקט הצופה אומר שהמדע לא יכול להיות אובייקטיבי. כי ברגע שיש שם צופה, הוא סובייקטיבי, יש לו איזושהי פרשנות, יש לו איזושהי ציפייה, זה ישפיע על תוצאות המחקר. עכשיו בואו ניקח את זה רגע לחיים שלנו. החיים שלנו הם סוג של תצפית, בסדר? הם סוג של ניסוי. מה שאני מצפה, כי אני עכשיו אפקט הצופה בחיים שלי, מה שאני מצפה לפגוש בחיים שלי, זה מה שאני אפגוש, כי זה משפיע על תוצאות הניסוי. רגע, יש פה כבר את הסוד במילה. תצפית וציפייה. נכון. כאילו, כשאני צופה, כבר יש לי את הציפייה. בדיוק.
וואי, זה גאוני. בדיוק. בדיוק. ואז את מסתכלת על כל המכלול הזה, אוקיי? ואז כשבן אדם מסוים מצפה לראות משהו, אוקיי? הוא יפגוש אותו. וכשהוא מצפה לראות משהו אחר, או לא לפגוש אותו, הוא לא יהיה שם. הוא לא יהיה שם. זה חלקיק שמתנהג אחרת, אוקיי? כשאנחנו מדברים על מציאויות מקבילות, ואנחנו לא מבינים את הדבר הזה באמת, כי המציאות הקוונטית, אוקיי? שזה חלק מאותו ניסוי של אפקט הצופה, משנה את כל תפיסת העולם שלנו. אין יותר מציאות אובייקטיבית. אין יותר מציאות חיצונית ומציאות פנימית. זה הכל תערובת אחת שמשתנה מתוך התפיסה הפנימית שלי. שזה בעצם... צ'יפס. לא, אז אין לי משהו לפתח אותו יותר מדי, אבל שזה בעצם מה שקורה עכשיו בעולם, שהמציאות... המעבר כאילו כן. אין יותר מציאות. זאת אומרת, זה תמיד היה ככה, אבל נראה לי עכשיו... עכשיו אנחנו מקבלים יותר ויותר הוכחות. אני אתן כמה דוגמאות, תחזור רגע ל7 באוקטובר. אני כל פעם שוכחת. אני רק רציתי להגיד שזה פשוט מדהים כמה זה, אני יכולה לדמיין שזה מתנה בשביל האנושות, להבין את זה, אבל גם כמה זה קשה. בוודאי. בגלל המדע, ברור. אבל אני חושבת אפילו פנימית, כזה, שיט, אין מציאות אובייקטיבית, זה כזה, אי אפשר ש... בדיוק, כן. בדיוק, את מבינה, אני בכלל לא פה, את מבינה. אין אותי. היא לא פה, היא בתודעה שלך. הנה, זה עוד משהו שזה מאוד קשה להבין, זה מתחיל להסתבך. זה חלק מה שאנחנו לא, אבל אני גם לא באמת לא פה. היא קיימת, אבל כאילו, היא בעצם... תצטרכו להזמין אותי לעוד פרק בשביל שנצטרך. כן, זה כבר כשאנחנו נהיה בשלות למשהו קצת יותר מבלבל. מה שאני רואה בה, זה חלק בי שאני יכולה לראות רק במישהו אחר. נכון. ואת רואה אותה בצורה, תסכימי איתי, שונה לגמרי ממה שאני רואה אותה. וממה שהיא רואה את עצמה. אז מי זאת עצמה? ומשנות נוג. זהו. זה בדיוק העניין. מי שאני רואה, כדאי לך. נכון, אני לא יכולה לחיות את מי שאת רואה. שאת מתקשרת ואני נותנת לך את מה שאני רואה. זה עדיין שלך. אבל זה אדיר, לא? זה ממש אדיר, אבל זה באמת לפעמים נראה לי מייצר שאת נורא רוצה שאני אראה מה את רואה, אבל אני לא יכולה לראות את מה שאת רואה. כן. וזה... אבל זה התפקיד שלה בחיים שלך. וואי. מה? זה התפקיד שלה בחיים שלך. נכון, אבל שוב... שים לך את המראה הזאת כדי שאת... אבל היא יכולה לעשות לי מראה 10,000 מראות, אני יכולה לקחת מזה משהו, אני עדיין נחיה את שלי, כאילו, כן. זאת בדיוק הבחירה החופשית שלך. אוקיי, זה בדיוק הסיפור. כן. אוקיי, את יכולה להאמין לה. זה הטרגדיה שלנו גם. שוב, אנחנו בפרשנויות. למה זה טרגדיה? זה טרגדיה, כי אם היית רואה... סתם, זה עכשיו אנחנו, אבל אם היית רואה את מה שאני רואה, את היית מלכת העולם. נכון, טוב, זו שיחה ארוכה בינינו, אבל נראה לי שאני באמת... אבל זה גם עוצמה, בגלל שאם מישהו לאורך השנים ראה אותה בצורה אחרת, גם שם יש לה בחירה לא לראות את עצמה בעיניים האלה. נכון. אוקיי, אם נחזור חזרה לילדות והורים וילדים וכו', לפעמים לא ראו אותנו כמו שאת רואה את נוג. כן, אבל יש פה גם עניין של לעבור דרך הרגשות שלי, לעבור דרך האינטואיציות שלי, לא להיות באינטואיציה של סמד, סתם אני נותנת את זה עכשיו כדוגמה, אלא באינטואיציה שלי, יש פה המון דברים, לפעמים אני הולכת לתודעה של מישהו אחר עליי, זה, גם אם היא טובה, זה לפעמים גם מייצר משהו קשוח. כאילו, כל הדבר הזה הוא באמת רק הדרך שאני יכולה לעבור בתוך זה. ברור, זה רק את יכולה לעשות שם את השינוי, וזה מחזיר חזרה למה שדיברנו קודם על הבחירה של הנשמה לעשות דרך, ואין ספק שהנשמה שלך בחרה אותך, והנשמה שלך בחרה אותך, כדי שאתם תהיו תזכורת אחת לשנייה, של מי אתם באמת. נכון. אוקיי? זה בדיוק חלק מהעניין. דרך אגב, אני ממש, זה רגעים שאני יודעת שזה קיים. כי הנשמה שלך זוכרת את התפקיד שלה. לא, אני אומרת, הקשר עם נוג, אני אבכה עוד מעט, אבל... אז אני יודעת שיש פה משהו חזק מאיתנו. זה לא רק איזה חמודה בוא נהיה חברה שלה. וזה בדיוק חזרה, שאלת אותי אם אני יודעת, ושאלת אותי כאילו איך מחזיקים את זה, זה הרגעים שהנשמה שמה שם תזכורות. כן. וואי, יש לנו את זה מלא. פלוס יש לנו תזכורות מספריות, יש לנו, הבן של נוג, בשנה שאחות שלי נפטרה, שהייתי צריכה... חודשיים אחרי. כן, הוא נולד חודש אחרי. חודש אחרי, ביום הולדת שלי באותה שעה. וואו. מטורף. בול 30 שנה אחרי. אשכרה. 33. שזה 33. כן. סתם, זה דברים וזה הסימני דרך האלה. כן. אוקיי? כי הנשמה יודעת שכשהיא מגיעה לפה היא שוכחת. אבל זה אחות שלי, לדעתי, שם עשתה את ה... נכון? לגמרי.
טוב, אוקיי. אז אם היא עשתה שם, אז אנחנו צריכות לקבל את זה שהיא שם, ושהיא עושה. לא, אני מרגישה שזה ברור, אבל אני כאילו נכנסת גם לראש של המוגלגים. אבל זה לא, אני רוצה להגיד, אבל זה כל מה שדיברנו, אולי אני מדי מוגלגית לפי הדבר הזה, אבל זה בדיוק... לא, אני גם מוגלגית. אנחנו לפעמים רואים את זה, ולפעמים לא רואים את זה, לפעמים רואים את זה, לפעמים לא... וגם זאת החוויה האנושית, אז אני חושבת שאפשר לחדד ולהבהיר ולהגדיל את הכלי של לראות את זה ולדעת את זה. נכון, רגע, אני מחזקת אותך בזה. הוא שלי. כשאני לומדת אותו עליי, על בשרי, בדרך שלי. נכון, אבל אני מחזקת בזה של לזכור שאנחנו בחוויה האנושית. נכון. זה תזכורת כמו שמש למעלה, לא יודעת. את מכירה את הספר ילדים הזה? אבל הנה, גם עם השמש. בלילה אנחנו שוכחים שיהיה בוקר לפעמים. כן. אני לפחות. בטח. בגלל זה מודה אני לפניך, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, דיברת על זה קודם. זה ממש כמו הודיה על לחזור ממוות כמעט. זה ממש הפקדתי את לא סתם ילדים לא רוצים ללכת לישון, אבל... ואני. זה פרידה, נכון. והילדה שאני. והילדה שאני, וגם המבוגרת. לגמרי. רגע, אבל אתה מכירות את הנשמה הקטנה והשמש? ספר ילדים יפהפה שהכרתי אותו פעם. בתקופה שהייתי רוחניקית. רגע, נוג, אבל תזכרי את זה שנייה, כי אני רק חייבת לגמור את המשפט. נו. לא, על זה שבחוויה האנושית, מותר לי לריב איתך עכשיו, מותר לי להרגיש, מותר לי לכעוס. וכשאני בחוויה מעל, אז אני לוקה בזה לפעמים, שאני כבר, אני מבינה, ואת הזה, וכאילו את כל הלמעלה של זה, ואני לא בחוויה האנושית. פשוט לפעמים הלמעלה של זה, הוא לא הלמעלה של זה. סליחה שאני זה. לפעמים הלמעלה של זה הוא משהו שהוא שפה שנהייתה בעולם. זה הרוחניקיות. בדיוק. בדיוק. כן. והיא מתבססת, אני מסבירה, כאילו אני יודעת, בחוויה שלי זה הרבה פעמים משהו שאנחנו באמת אימצנו, כי קודם כל אימצנו ברגעים טובים, כשהיה לי חיבור, למדתי משהו, ועכשיו אני לפעמים משתמשת בו ברגעים שאין חיבור, או שאני לא שם עד הסוף, וזה סבבה, זה גם חלק מהחוויה האנושית. פשוט לפעמים זה לא יהיה באמת, את רואה את זה מלמעלה, זה יהיה לפעמים, את מוותרת על עצמך פה. סתם, כזה כל מיני. אז נראה לי, לפעמים הלמעלה הוא לא בהכרח למעלה. וכשהוא למעלה... מה למטה, מה למעלה? מה למעלה, מה למטה. אוקיי. אבל הנשמה הקטנה והשמש זה ספר ילדים שבדיוק מדבר על זה, על הבחירה של הנשמה בחוזה הזה. אני אחפש את זה, ספר נורא נורא יפה. כאילו בשפה ילדית כזו. וזה מקסים להזכיר להם את זה כשהם עוד קטנים, נכון. כדי שהם לא יצטרכו לחפש את זה כל כך. אולי הם יכולים להגיד לנו, מה את מספרת לי את זה? אני יודע את זה. הם יודעים, נכון. ראיתם את סול? תכלס לא. אוי, זה מעולה. ראית את זה? זה של דיסני, או פיקסאר. או ביחד. הילדים שלי כבר גדולים, הם לא לוקחים אותי לסרטים כאלה יותר. לא, זה סרט לגדולים. סרט מעולה. כן, על הבחירה. התחלת לדבר, נשאר איתי שהתחלת לדבר על 7 באוקטובר, אבל... אז אני רק אגיד, באמת חלק מהדוגמאות המדהימות שהיו שם, ואני כל פעם מתנצלת שאני שוכחת את השם שלה, שהייתה בתוך השיחים. והיא אמרה שהיא הקיפה את עצמה באהבה, וואי, סיפור. והיא הסתכלה, היא ראתה את המחבל, הסתכלה לו בעיניים, והוא לא ראה אותה. וואי. ויש לנו סיפור בתוך האקדמיה שלנו, של מישהי שהייתה בתוך ממד, בתוך אחד היישובים, בבארי, נדמה לי. והיא גם, היא הייתה איתנו בזה, עם המנטורית שליוותה אותה. זאת אומרת, היא הייתה באקדמיה תוך כדי... כן, כן. והיא אמרה לה, תקיפי את עצמך באור, תקיפי זה, תעלימי את הממד. הם לא ראו את הדלת של הממד. הדלת של הממד זה כמו פה, דלת בכניסה. הם לא ראו אותה. הם לא ראו את הדלת של הממד. וזה דברים ששוב אמרנו, זה תמיד היה שם, אבל חלק ממה שקרה שם, המציאויות הנפרדות, פשוט אנשים עברו לתדרים אחרים. כן. ואנחנו לא רואים בתדר אחר את מה שרואים בתדר שונה, בתדר נמוך יותר, בסדר? אז הם ראו, היא ראתה אותו, הוא לא ראה אותה, כי היא הייתה בתדר יותר גבוה ממנו, כי הוא היה בתדר של פחד, של רוע, והיא הייתה בתדר של אהבה, והוא פשוט לא יכול היה לראות את זה. זה מציאות אחרת. אז דיברת קודם על זה שהמציאויות נפרדות, ואנחנו מתחילים לחוות את הנפרדות הזו, וזה בהחלט חומר למתקדמים. כן. אבל כבר הגענו אליו, זה בדיוק המקום הזה שנוכל לחיות באותה מציאות, ולחוות דברים שונים לחלוטין, לא פרספקטיבה, לא חשיבה חיובית, הוויה אחרת. וזה בעיניי ההבדל בין המקום שרוחניות הופכת להיות לרוחניקיות, למין מילים כאלה נורא נורא יפות, אבל בפועל התדר, אתה לא יכול לברוח מהתדר של הפחד, של הרוע, של הקושי, הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו. אתה צריך לעשות אינטגרציה של הדבר הזה.
אוקיי? וברגע שאתה עושה לו אינטגרציה, אתה הופך להיות שלם. באין והיאנג אין רק לבן. יש לבן ושחור, ונקודה לבנה בתוך השחור, נקודה שחורה בתוך הלבן. השלמות היא לא בלברוח מזה. וחלק ממה שהרוחניקיות עשתה, זה לברוח מהחומר, לברוח מהפחד, לברוח מהמחשבות השליליות, לברוח מהתדר הנמוך, לפחד. זה בדיוק מזין. כן. זה בדיוק מזין את הפחד, זה בדיוק מזין את וואי, ממש. וכשאתה מבין את טבע האדם, את המקום שאני לפעמים שוכחת, את המקום שאני לפעמים בורחת, ואתה מבין שזה חלק מהחוויה האנושית כאן. אוקיי? זה המקום שגם החוויה הרוחנית יכולה להיות חלק מהחוויה הפרקטית, של לחיות באמת את הגם וגם. זה לא רק להיות בגלימפס הזה של רגע אני שם ואני חוזר, אלא ממש לחיות את זה. אני אגיד שאחד הדברים, תמיד בסיום של תהליך אצלנו, אנחנו מעבירים שאלון לקבל פידבק. ואחד הדברים שאנשים אמרו לי, עברנו תהליך מאוד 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 משמעותי. איך אני מחזיקה את הדבר הזה בחיים? וככה באמת נבנתה הקבוצה שהיום נקראת Masters VIP של, אתה חייב, כי ברגע שאת פותחת פייסבוק, פותחת חדשות, מדברת עם גיסתך, מרימה טלפון לחמותך, לאמא שלך, את שוכחת. התדר לא נמצא שם רוב הזמן. אוקיי? הבלגן בסלון, הגרביים בזה, כאילו, הוויכוחים עם הבן זוג, התדר לא נמצא שם רוב הזמן. אתה צריך משרה, כי התודעה האנושית בממוצע שלה, מה שאנחנו קוראים במסה קריטית, מאוד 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 נמוכה. היא עולה, היא משתנה, חד משמעית, אבל עדיין היא נמוכה, בגלל זה אנחנו רואים את כל מה שאנחנו רואים כרגע. ואם אתה לא תעשה שום דבר, אפרופו לילה, אוקיי? אפרופו רגע אני מורידה את המגננות שלי, אני לא במדיטציה, אני לא בזה, אני שנייה אחת מערכת חשופה. הפסקה בקונצרט. הפסקה בקונצרט, פתחתי פייסבוק, בדיוק זה, זה בדיוק זה. הפסקתי לעשות את העבודה המודעת להחזיק תדר, והכל נכנס פנימה. אוקיי? והכי קל לנו להסתנכרן למכנה המשותף הנמוך ביותר. והוא פחד, הוא הישרדות, הוא קושי, הוא אין, הוא מחסור, הוא אינפלציה, הוא מחירים, הוא זה. אוקיי? אם אני רוצה להחזיק את התדר הזה ולחיות ממנו, בעיניי זאת העבודה הכי קשה שלנו. אוקיי? של לעשות את האינטגרציה, אבל זה לא לברוח. זה לא עכשיו לשים את עצמי בריטריט שתיקה חודשיים ולחזור, אני מוארת וכולם מעצבנים. לא. זה פה בתוך זה איך אני עכשיו עם הילדים שלי כשהם עכשיו מעצבנים. כן, וואו. אוקיי? ועכשיו זה החדשות, ועכשיו זה מה שקורה. איך אני בתוך זה עושה בחירה? יש לי בחירה? אין לי בחירה? איפה התודעה שלי הולכת? זה המשחק האמיתי. אם אני הייתי רוצה להתנתק מכל הדבר הזה, לא הייתי צריכה לבוא לחיות פה בגוף בעולם כזה דחוס. הנשמה יודעת, היא ברגע אחד מתנתקת וחוזרת, והיא לא צריכה יותר שום דבר. אם היא לא הייתה רוצה את העליות והירידות האלה, את הדחיסות ואת הקושי, את ההישרדות, את הכאב, את הבחירות האלה, היא לא הייתה באה לגור פה בגוף הזה. וכשאני מבינה את זה, לנוע בקצב הלך, ללכת בהילוך איתי, זה הכל שנוג שמת לי פה, כן. זה בדיוק זה. זה אני נותנת לנשמה שלי להגיד, אוקיי, את באת לפה, לעשות משהו, ללב שלי, להוביל, מה הקצב איתי, לא לאט, אלא איתי שלי, מה אני צריכה? אוקיי, מה אני באתי לעשות פה במסע הזה, וחלק ממנו, לשכוח ולהיזכר. לשכוח ולהיזכר. אגב, המילה חושך נמצאת במילה לשכוח. אוקיי? כשאני שוכחת. אוי, זה יופי. אני נעלמת. החשיכה. החשיכה. גם המילה עולם, אלמה, נעלם. אוקיי? מה שקורה לנו כשאנחנו באים לחיים האלה, אנחנו שוכחים. אנחנו שוכחים מי אנחנו, שוכחים שאנחנו הנשמה. והמסע שלנו פה זה ההיזכרות הזו. גם המילה זכר זה היזכרות. אפשר לשחק עם זה. גם אני שוכחת שאני כאילו כבר יודעת את זה. נכון. את יודעת מה אני תמיד אומרת לכל מי שמקשיב לתכנים שלי ולפודקאסטים, אני לא מלמדת אתכם שום דבר. כן. אני מזכירה לכם את מה שהנשמה שלכם יודעת. והסיבה שאתם מתמגנטים ומקשיבים, זה לא כי אני כזו מהממת. גם. זה לא זה הסיפור. זה כי משהו בנשמה שלכם מרגיש את התדר של האמת שלה. של הבית שלה, שמשהו שמחזיר אותך למשהו שאת יודעת. כי כשמשהו רחוק ממני ולא מדבר עליי, אני מעבירה הלאה. יש מספיק פודקאסטים, מספיק ערוצים, מספיק תחנות. וגם כי זה מזכיר קסם ואת האפשרות. ואת היצירה. כאילו דברים שאנחנו גם מכירים וגם כמהים אליהם בעולם הזה. ממש.
ואם את רוצה שניקח אותך עוד משחק, מילים ככה לסגור את כן, הזה. לא רגע, אל תסגרי, שנייה. במילה מציאות, יש מציאה. ואני בכלל היום קוראת לזה לא ליצור מציאות, אלא למצוא מציאות. כי בתוך מה שאנחנו מדברים בעולם הקוונטי, זה שהכל כבר קיים. אגב, גם משפט ששיגע אותי שנים, הכל קבוע והרשות נתונה. כאילו, אתה יכול להביא את זה ביותר סתום, כאילו, אם הכל קבוע, אז איזה רשות יש לי. כן, וגם יש 10 משפטים שסותרים את זה אחר כך. אבל זה יפה. אבל מה זה אומר בעולם הקוונטי? וגם ביהדות, אגב, אומרים את זה. הכל כבר נברא. כשהבריאה, בורא, עולם, whatever. תקראו לזה, כשהטבע נוצר, הכל כבר קיים. אוקיי? אבל יש המון רבדים של המציאות. זה גם המציאות הקוונטית יודעת להגיד. אוקיי? יש מציאות רב-מימדית. איזה מציאות אני אחיה, זה מה שאני אמצא. זה התדר שאני אחזיק, זה יהיה המציאות שאני אפגוש, והדימוי הכי טוב שאני מאוד אוהבת לתת, זה דימוי של הרדיו. אוקיי, אנחנו יושבות עכשיו במרכאות בשקט, אבל האמת שמסביבנו יש עכשיו מלא גלי רדיו שמשדרים, אתם שומעות את המוזיקה? לא, נכון, אבל יש מסביבנו מלא מוזיקה. אני שומעת מלא צלילים. מלא מוזיקה. כשאני הולכת לישון, אני מאוד שומעת את זה. נכון, כי הרעש של השקט. היכולת שלך לקלוט ויברציות משתנה. כן. אוקיי, אבל יש סביבנו דיבורים, אולי עוד מעט חדשות, מוזיקה, שאנחנו לא שומעות כלום, נכון? נביא רדיו, נכוון אותו לתחנה מסוימת, נשמע אותה. נעביר לתחנה אחרת, נשמע אותה. עכשיו, הכל היה קיים, לא שמענו אותו כי לא היינו מכוונות. זה הרעיון של למצוא מציאות. כל המציאות שאני רוצה לישון בלילה, $1 מיליארד, זוגיות, להאמין, לא להאמין, הכל קיים. יש תחנות. כל מה שאנחנו רוצים קיים שם. איזה מציאות אני אמצא, זה זאת שאני אכוון את התדר שלי אליה, ואסתנכרן אליה, ומכשיר הרדיו שלי יוכל לקלוט אותה. כאילו, להסתכל על מציאות כמציאה זה פשוט גדול. רגע, אבל במציאות האלה, נגיד יש כזה שכבות של מציאויות, נכון? אני נמצאת בכולם. כן. מה זה אומר כזה שכבות של מציאות? לא, יש מלא... תחנות רדיו נקרא לי. תחנות רדיו של מציאות. אז אני בעצם, יכול להיות שאנחנו נמצאות בכל האלה. נכון, גרסאות שלנו, שזה אגב מה שאמר יש על זה גם סרט המציאות הקוונטית. איזה? אני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל זה עם חול. נראה לי סיפרתי לך על אסטרונאוט, שהבת שלו פה, והוא שולח לה מסרים כזה, את ראית את זה? כן. לא זוכרת איך לא ראיתי, את סיפרת לי על זה, אבל אני זוכרת. והוא מעביר לה מסרים עם הספרים שלו מאחורה. אז בעולם הקוונטי, אנחנו יודעים שיש רב-מימדיות, שחלקיק, אוקיי, אנחנו פוגשים אותו בנקודה מסוימת, אבל ברגע שאני לא מסתכלת עליו, הוא הופך להיות גל. מה זה גל? הוא הופך להיות פוטנציאל, הוא נמצא באין ספור מקומות, בו זמנית. והמקום שאני אפגוש את החלקיק הזה, זה הרגע שבו אני אצפה בו, שאני אמצא אותו. אוקיי? אבל ברגע שאני לא מסתכלת עליו, הוא הופך להיות חזרה פוטנציאל באין ספור מקומות. אוקיי? אז המציאות אנחנו כרגע פה, כי זה הדמות שאנחנו מסתנכרנות אליה, אבל היא קיימת גם באין ספור פוטנציאלים, באין ספור מימדים, וכל הרעיון בעצם זה איך אני מעבירה את עצמי לממד שאני רוצה להיות בו. כאילו יכול להיות שעכשיו עברנו ממד? מישהי מאיתנו? יכול להיות. אגב, זה קורה לנו. אנחנו רגע אחד נעלמים, רגע אחד יש לנו דז'וו, רגע אחד אנחנו בכלל במקום אחר. משהו קורה בתוך התודעה שלנו, אנחנו יודעים לעבור ממקום. את אתמול היית באולם קונצרטים, בפתיחת טלפון עברת לממד אחר. כן. את לא היית בעולם קונצרטים כשנכנס. אני ממש מרגישה, אני כאילו, אני עוברת זמן גם. נכון. באמת, אתמול בבוקר ישבתי בפייסבוק לכמה דקות, והרגשתי שלא הייתי איזה חצי שעה. רגע, אבל יאיר שפגשתי אותו אחרי שהוא חזר מהשירותים, זה היה... הוא בעצם חזר ממימד אחר. הוא ממימד אחר. יכול להיות, אני לא יודעת איפה הוא היה בשירותים, אבל הכל יכול להיות. זה מטורף. בשירותים של היכל התרבות עוברים מימד. בדוק. רגע, אבל את גם רצית לשאול משהו, נכון? כן, אז תשאלי את כאן. רציתי לשאול כזה, כמו להוריד את זה קצת לקרקע, וגם בעצם לשווק. לא, אבל באמת זה מסקרן אותי, אז אנשים שבאים אלייך, אבל זה יורד כזה לקרקע, את רוצה עוד לשאול? זה בדיוק העניין. בדיוק, כי אני יודעת שאני מאוד רוצה לשמוע דברים, נגיד, על 2026, שמעניין אותי שתפתחי על זה קצת, וגם כן פרקטיקה. כאילו, בכלל בפנטזיה שלי, זה היה שאנחנו פה עכשיו עושות עבודה... קודם כל אנחנו עושות עבודה. לגמרי. נכון. אני לא יודעת אם אתם מרגישות את זה, אבל היינו פה בכמה ממדים. לא, אני הרגשתי כל מיני דברים בזמן השיחה הזאת.
אז אני אגיד משפט אחד, אגב, מי שרוצה להעמיק על זה, העליתי פרק בפודקאסט שלי על 2026, אני אגיד על זה מילה אחת, אחד הדברים שאני מרגישה מאוד חזק, ושוב, זה חלק מאותם רמזים שהלכו איתי, אני ב-2020, בדקתי בכלים שלי, ואני לא משתפת, כי אני בטח לא נביאה, וגם לא, אני עושה את זה בשביל עצמי, כדי לדעת כמה זמן אני עוד צריכה לסבול פה במסע של הטרללת של מה שהיה לנו מ-2020, והמסר שקיבלתי היה ככה לקראת סוף 26, יהיה שיפט. וככה בחודשים האחרונים, אם אתם מסתובבים בעולמות האלה של הרוח, הגיעו המון מסרים על מה הולכת להיות שנת 2026, מי שבענייני מספרים, אפרופו הפרק שלנו שהוא ב-11 לראשון, 2026 זה גם 1, 2 ועוד 2 ועוד 6. קודם כל, זו שנה של התחלה של מחזור חדש, אוקיי? אבל בעצם ההתפצלות הזאת של המציאויות הולכת להיות יותר ויותר דרמטית, ומי שנמצא בעולמות האלה מרגיש את ההבדל בין אנשים שעושים את הדרך, שעושים עבודה, ואתה רואה, ראינו את זה מאוד חזק בקורונה, ראינו את זה במלחמה, אנחנו רואים את זה עכשיו, את ההבדל בין אנשים שנמצאים שוב באותה מציאות, וחווים דברים אחרים לחלוטין, אנשים ש-24-25 היו בשבילם שנים קטסטרופליות, ואנשים שזה היה עבורם, ושוב, מלבד רגע אני שמה בצד את המחירים, ושוב ברמה האנושית, הצליחו לייצר שנים מאוד מאוד טובות בתוך הזוגיות שלהם, בתוך ההורות שלהם, כלכלית, למרות שעל פניו המציאות לא בדיוק אפשרה את הדבר הזה. אוקיי? למה? כי התודעה שלהם משתנה, ואנחנו יכולים בכל מציאות פיזית לבחור איך אנחנו מתקיימים. ובעיניי 2026, וזה ככה, באמת, אני לפעמים יושבת בתוך פרק, ובכלל, בפרקים יש לי איזה נושא, וזה עובר דרכי. כאילו, אני לא יושבת עם סקריפט, אני לא, יש לי כמה מילים שעולות לי, איך קוראים לפודקאסט שלך, תגידי, בשביל מי ש... אקדמיה ליצירת מציאות, או ליאת שפר בן יעקב, אתם תמצאו, יש שם רק 261 פרקים עד עכשיו. וזה ממש עבר דרכי, ואנשים כאילו אמרו, בוא'נה, מה עבר עלייך? זה פשוט היה נשמע כאילו מישהו מדבר דרכך. ואני ממש מרגישה את הקריאה, הפנימית זה הנשמה שלי, בסדר? שזה הזמן שלנו. באמת, כאילו מי שהעולמות האלה מדברים אליו, ומתמהמה, וככה אומר, כן, אני אלמד קצת, בגלל שהמצויות מתפצלות, העוצמה של השינוי היא מאוד מאוד חזקה, והבחירה שלנו ללכת את הדרך הזאת היא משמעותית. כאילו, מי שלא יעשה אותה ירגיש את זה, ומי שיעשה אותה ירגיש את זה. ואני לא אומרת את זה ממקום של איזו התנבאות כזו, בסדר? אבל אני יכולה להגיד ששוב, אני התחלתי לטפל באנשים לפני 20 שנה, ראיתי שאנשים יכלו 5, 10, 15 שנה להיות במערכות יחסים, בעבודות שלא מתאימות להם, ולסחוב את הסוס. וככל שעברו השנים, ראיתי שזה עניין של שנים בודדות, וזה הפך לחודשים, והיום את יכולה לראות בן אדם שהוא ימים, שבועות נמצא במקום שלא מתאים לו, והגוף מגיב, כן. ודברים מתפרקים, כי המהירות נהייתה הרבה יותר גבוהה, והפידבק, אני קוראת לזה, המציאות היא פידבק. כן, אני ממש מרגישה את זה. אוקיי? המציאות היא פידבק, הפידבק נהיה הרבה יותר מהיר, זאת אומרת שאם אני אעשה את העבודה, הפידבק יהיה מאוד מהיר. אם אני לא אעשה אותה, גם אז הפידבק יהיה מאוד מהיר. אנחנו כולנו מרגישים את זה, הזמן יתקצר, החוויית זמן שלנו אחרת לחלוטין. אוקיי, אז נעבור לשאלה שלך, להוריד את זה לפרקטיקה, אז כמו שאמרתי, אני לא אוהבת לעשות שיווק, אבל רגע נדבר על תהליך, קודם כל זה תהליך של חצי שנה, שזה גם משהו שלמדתי כמה זמן צריך עד שאנחנו מייצרים בסיס מספיק חזק, כדי לעשות את השיפט הזה, שלא יהיה ארוך מדי, שלא יהיה קצר מדי, כי יש פה שינוי בכל הרמות, דיברנו על 4 הרמות, הפיזיולוגיה שלנו, פיזיולוגיה משתנה, אנשים שריפאו מחלות, סרטן, ושוב, אני לא מבטיחה את זה, לא מתחייבת לזה ממש לא, אבל אני מאמינה שהכל אפשרי. הכל אפשרי, במה שמדויק נכון עבורנו במסע שלנו, היכולות שלנו פנומנליות. הגוף שלנו יכול לרפא את עצמו, התודעה, הכל, באמת. אז הפיזיולוגיה שלנו משתנה, מערכת העצבים שלנו משתנה, המערכת הרגשית שלנו משתנה, אנחנו פוגשים את הפחדים הכי גדולים שלנו, את החלומות הכי גדולים שלנו, ואנחנו עושים שם את האינטגרציה הזאת ומחברים אותם, אנחנו פוגשים את מערכת האמונות שלנו, את תפיסות העולם, מה אפשרי, מה לא אפשרי, איפה זה משרת אותי, איפה זה כבר לא משרת אותי, מה אני בוחרת שיהיה תפיסת העולם שלי, כדי למצוא את המציאות שאני רוצה, והשלב המרכזי זה בעצם שינוי זהות, שזה הרמה האנרגטית, אני נקרא לזה, נכנסת לתוך הנעליים של מי שבאתי להיות כאן, ומבחינתי זה לא רגע בחיים, זה מסע החיים, אוקיי? זה לא כאילו איזו נקודה בזמן. אבל כי הנשמה היא אינסופית, אז אנחנו כל הזמן מתרחבים לתוכה, ואנחנו יותר ויותר מסתנכרנים ומתקיילים ומתחברים אל המהות הגבוהה שלנו, ומקבלים כלים פרקטיים. כאילו כל המערכת, כל מה שאני מדברת עליו עכשיו, שהוא כזה במילים מאוד אולי קצת אמורפיות, זה מוריד את זה ממש לכלים יומיומיים,
החל מכלים פיזיים, דרך כלים תודעתיים, דרך כלים רגשיים, כי בסוף זה לא, אני מאוד מאמינה בחיבור של שלושת הרמות של להבין את הדברים ברמה המודעת, כי אני בן אדם מאוד רציונלי, אני צריכה להבין אותם, לקודד אותם ברמת תת המודע, כי אם אני אבין משהו, אבל במערכת הפנימית, בסיפור החיים שלי, בקודים הפנימיים שלי, אני לא שם, זה לא יעזור, כי זה הרבה יותר חזק. אוקיי? אז לקודד את זה ברמת תת המודע, אנחנו עושים את זה הרבה עם כלים של מדיטציות, כלים של NLP, כלים של טאפינג, EFT, מי שמכיר. אנחנו מקודדים את זה ברמת תת מודע, ומקודדים את זה ממש במערכת הפיזיולוגית, במערכת העצבים, כי דיברנו על ההתמכרות שלנו, לקורטיזול, לדופמין, לסטרס. כשאנחנו רוצים לעשות טוב, לצמוח למקום טוב, להיות בשפע, להיות בשמחה, להיות במקום טוב, לגוף שלנו, זה מרגיש מסוכן. זה נשמע כאילו... כן, בניגוד להיגיון, אני ממש יכולה להבין את זה. אבל לגוף שלנו מסוכן להיות בטוב. מסוכן שיהיה לו יותר מדי טוב. הוא לא מכיר את זה, והוא יעשה את הכל כדי להחזיר את עצמו לסטטוס קוו, למקום המוכר. כן. אז אתה ממש חייב לחוות את מערכת העצבים שלך, זה טוב או השינוי מסוכן? כשאני רוצה שיהיה לי טוב, ואני רגילה להיות הרבה זמן בסטרס, בלחץ, אוקיי. עבור מערכת העצבים שלי, הטוב הוא מסוכן. כי זה השינוי. כי זה השינוי. כי הוא לא יודע מה יקרה לו שם. כן. אוקיי? כולנו גם גדלנו למשפטים האלה, שיותר מדי טוב, ומישהו בסוף יבכה, כאילו, אנחנו גדלנו מהדברים, הכינו אותנו, נכנסנו לתודעה שכן, שלא יהיה טוב. שלא יהיה טוב מדי, כי טוב מדי זה מסוכן. אבל וואי. למערכת העצבים שלנו, כל מה שלא מוכר לה, הוא מסוכן. כן. אוקיי? כי היא יודעת לתפקד במסגרת שהיא למדה. אז גם כשאני רוצה שיהיה לי ממש טוב, ואני עושה תהליכים של שפע, ואני עושה תהליכים של שמחה ובריאות וכולי, אם אני לא אגיד למערכת העצבים שלי, זה בטוח עבורך להיות שם, כן. היא תחזיר אותי אחורה, וזה אחת הסיבות שאנשים עושים תהליכים, עושים צעד קדימה, ושניים אחורה, וחוזרים לאותו מקום. כי אין מה שיקבע את זה ממש, ממש, ממש בפיזיולוגיה של מערכת העצבים שלנו. ויש כלים לעשות את הדברים האלה. וחזרנו למה שאמרנו קודם, זה לא תהליך סיזיפי, זה לא תהליך עכשיו של לפתוח את כל סיפור החיים, זה באמת בעבודת לייזר, לדייק את המקומות, כי הרי גם אתה לא צריך כל סיפור. אתה צריך אותם כמה סיפורים שעליהם יושב כל הבניין, וכשאתה עושה להם רפריימינג, מגדיר אותם מחדש, משנה אותם, מבין מה היה התפקיד שלהם, ועושה עליהם את אותה אלכימיה, את אותו תהליך של שינוי, כל מה שישב על הדבר הזה חייב לעבור שינוי. וזה תהליך, באמת, תהליך של שינוי זהותי. ותהליך של, אתה חי מלבל אחר. אני תמיד אומרת, כאילו, זה פרק האחרון גם שהקלטתי, אי אפשר להסביר את זה במילים, זה כמו לנסות להסביר לילד, מה זה להיות מבוגר. וואי, חזק. אתה יכול כאילו להגיד לו ולהראות לו, והוא רואה אותך, אבל הוא לא יבין עד שהוא לא יצעד בנעליים האלה. כי אתה לא מבין. שתגדל תבין. נכון. עכשיו, אני לא אומרת את זה לילדים שלי, אבל כן, זה משהו שעד שאתה לא צועד בנעליים האלה, אתה לא יכול, זה נשמע, חלק ממה שאני עובדת עליו היום, ככל שהתודעה שלי מתפתחת, ואני גם יודעת, אגב, שזה חלק מהקשיים שלי בדרך, זה להחזיר אותי לקרקע, כדי לחזור לדבר בגובה העיניים, כי כשאני נמצאת במקומות האלה, ואני שם רוב הזמן, לא תמיד אפשר להבין את מה שאני אומרת, כי זה באמת לחיות מרמת חיים אחרת. וזה אפשרי. וזה אולי הבשורה הכי גדולה שאני אשמח לסגור איתה את הזה, זה שזה אפשרי, וזה לא משנה מה עברת בדרך, ועברתי טראומות ופוסט-טראומות, ובאמת המון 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 סיפורים, ואנשים שעובדים איתנו כולם עברו באמת מסעות חיים מורכבים יותר ופחות, ואפשר להיות במקום אחר, ואני חושבת שבאמת בתור מישהי שהייתה בנקודות של חוסר תקווה וחוסר אמונה, ושבאמת המתנה הכי גדולה שאני רוצה להביא לאנשים, זה שאפשר לחיות במקום אחר. מבחינתי זה אולי הכוח הכי גדול שאפשר לתת למישהו במקום שקשה לו. אז רק לסיכום, 2026 זה בעצם כמו גל של צונאמי שצריך להיות בתוך הים בשביל לעבור אותו. אנחנו כולנו נהיה בתוך הים, צריך לבחור איך אני עוברת אותו. וואי, חזק. והוא יכול להיות מדהים. הוא לא חייב להיות כואב. זה בעיניי אולי המסר הכי חשוב. מעולה. אז בזה נסגור. מלא תודה. וואי, ממש. באהבה גדולה. תודה שהזמנתם. אני חושבת שאני צריכה עוד מלא דברים כזה שיגיעו והתעכלו. זה היה ממש מרתק וגם מאוד מאוד מאפשר. כאילו, אני מבינה את זה חושית. חלק אני מבינה וחלק מרגיש לי פשוט טוב לדבר איתך. כזה. אז זה כבר עושה כזה, כן, עושה תחושה של כן. של להיות. תודה. תודה.
אם אהבתם את הפרק, שתפו אותו. בקבוצות שלכם. באינסטגרם. בפייסבוק. בוואטסאפ. וגם שלחו לכל מי שיכול לעניין אותה. או אותו. וגם תכתבו לנו מה חשבתם. כי ככה עושות שינוי בעולם. אמן. אמן.